זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו כאן ממשכן הכנסת בירושלים. יש לנו היום, תראו, גם במליאה יש עכשיו הצבעה על מה שקורה בחירת שופטים, גם בחירת שופטים, גם בחירת דיינים, גם בחירת קדים. כרגע מתרחשת הצבעה חשאית כמובן, נתעדכן בכל הדברים. המחאה אתמול, נעסוק בהרחבה. יש לנו כאן חברי כנסת היום, חבר הכנסת שלמה קרעי יהיה איתנו, יהיה איתנו חבר הכנסת צבי האוזר, ועוד ככל שיותיר לנו הזמן, שלום לאבי גרינצייג. שלום וברכה. מה העניינים? דבש, אני מניח שאמרת האוזר אולי יגיע, בוא נראה זה תלוי אם הוא יבחר או לא יבחר, אולי זה יהיה גם תלוי בזה קצת. תשמע, אני, הצוות שלי סגר את הרעיון. עכשיו צריך לדעת חבר הכנסת צבי האוזר שהודענו לצופים שמחכים לו. זה הכל. אני חושב שהוא במתח, ואני חושב ספציפית שהוא אפילו בהרבה מתח, כי ספציפית בוועדה למינוי שופטים יש ארבעה מועמדים. עכשיו, לפי התקנון צריך להיבחר, לפחות, צריך להיבחר לפחות אישה אחת. למעשה, הוא הגבר היחיד שמתמודד. יש עוד שלוש נשים שמתמודדות. חברת הכנסת מרק, חברת הכנסת איילת שקד, וחברת הכנסת קרין אלהרר. יש משמעות לאמירות הקואליציוניות, להסכמים הקואליציוניים? על הנייר, כן. על הנייר. בסוף, כשמגיעים אחורי הפרגוד, וזה הצבעה חשאית, כבר היו דברים מעולם. בוא נגיד ככה, היה דוד רותם שלמד את זה על בשרו, אם אני זוכר נכון, שהיה אמור להיבחר על ידי הקואליציה, וזה לא בדיוק קרה. בסופו של דבר, באחורי הקלפי, כל אחד עושה את החשבון שלו. עכשיו, אני חושב שלחקים מהימין, לא מתוך הקואליציה, אבל מהחלק הימני, יש לפחות שלושה שיקולים כן לשים את שקד ולא את האוזר. צריך לקחת את זה בחשבון. אחד, שיקול ראשון... האמת, תהיה פה דרמה. שיקול ראשון, צריך לזכור שבגץ הרי בזמנו הזהיר אותנו עוד לפני ההסכם הקואליציוני, שהוא רוצה נציג מהקואליציה ונציג מהאופוזיציה. אם יבוא בגץ ויפסול את אחד משני החקים הנציגים של הקואליציה ויבחר אופוזיציה, אז יכול להיות מצב שבו אלהרר ושקד בעצם יהיו ראש בראש מי שקיבלה יותר קולות. יכול להיות שיהיו חקים הימין שיקחו את זה בחשבון וישימו מראש לשקד. עוד אופציה, צריך לזכור שאחרי הכל האוזר הוא לא מזוהה כאויב של מערכת המשפט, הוא אפילו ממלכתי, אנחנו זוכרים רק לפני שבוע בהצבעה של סמוטריץ' שהוא ככה גמגם והם הוציאו הודעה שהם לא יתמכו בזה, ושקד באיזשהו מקום נעולה היא חייבת ללכת עם גוש הימין, וצריך לזכור שזה מאוד חשוב. החרדים תומכים בשקד, לפי האמירות. לא יודע, לא בהכרח, אבל אני אומר ש... לפחות בדיינים. בדיינים, כן, רגע, עוד רגע נגיע לדיינים, שזה עולם נפרד. צריך לזכור עוד משהו. הוועדה למינוי שופטים, בסופו של דבר, זה תשעה חברים, אבל צריך רוב של שבע בשביל למנות לעליון, שזה הנושא הכי משמעותי. ולכן, אם לימין יש בלוק של שלוש, ויהיו את אסנת מרק, שר אחד מהימין, מגיע מול ניסן קורן, יש עוד שר אחד מהימין, ואז המקום השלישי, שאם זה יהיה האוזר או שקד, זה מאוד מאוד משמעותי בשביל לייצב את הבלוק של הימין. שלא אפשר שופטים. צריך להגיד, זו ועדה קריטית, מדובר המון, גם אפשר להגיד מערכת הבחירות, סביב העניין הזה של השופטים בבית המשפט העליון, הרכב השופטים, החלטות שמתקבלות שם, והנה, זה המאני טיים, היום ההצבעה החשאית כרגע, ממש ברגעים אלה במליאה, אנחנו מיד נעבור גם לראות קטעים מתוך המליאה, כמובן שגם נראה את תוצאות ההצבעה, אבל אני רוצה לפתוח דווקא בדבר... חוויות האתמול. בדבר שאני חושבת מסעיר את כל, גם, אתה יודע, גם אותנו כציבור, אבל גם את המערכת הפוליטית, המון התבטאויות ב-24 שעות האחרונות בנוגע לזה. בוא נראה את הקטע הראשון מאתמול מהפגנה מול בית ראש הממשלה בבלפור. הפגנה אלימה מאוד. תכף נדבר על זה, בוא נראה את הקטע. כמה אתם השנים הזה? אוקיי, אלי, אלי כהן, יצחק כהן. אתה רק תחכה שאלי יצא, בבקשה. תודה לך, אדוני. סליחה? כן, כן.
מאיר כהן, זה עולה למבודדים. הבאתי גם חצי כאלה לפני. מירב כהן. טוב, חזרנו לשידור, ראינו את המליאה, ראינו את ההצבעה החשאית. טוב, בוא נדבר על אירועי אתמול. אני אגיד לך היית משהו. היית שם. כן. קודם כל היית שם. הגעתי ועשיתי טעות. הגעתי דרך הצד הלא נכון, נכנסתי דרך ההפגנה של אנרכיסטים, והייתי עם כיפה, והשנאה, מבטי השנאה. עצור, מה זה לא נכון? הגעת למחאה, היה, לא, אתה היה, אזרח היה שתי הפגנות, במדינת כל... ישראל, והגעת לשביל של מחאה. נכנסתי ממקום שלמפרע הייתי נזהר ולא נכנס דרכו, כי באמת הרגשתי שם ממש בסכנה. ניסיתי ככה להשתחל, להתחבא שלא יראו אותי לעבור ככה, ואני רואה את המבטים, מבטי שנאה. רואים אדם עם כיפה עובר, לא כתוב עליי, אין לי שלט מה דעותיי או משהו, אבל עצם זה שעובר אדם עם כיפה, ראיתי את המבטים שהולכים ממש זה, וזה לא מפגינים, זה לא מפגיני קלאסיים של, לא מדבר כבר על יוקר המחיה או כאלה, אבל זה לא, את יודעת, יש אנשי תרבות, יש אנשים שכשמפגינים, אתה רואה מחאה. זה לא היה מפגיני מחאה. טוב. זה היה כל מיני טיפוסים, כל מיני, ראית אנרכיסטים. אבל אני רוצה להגיד לך משהו ולצופים. קודם כל, תמיד, בוא נדבר באופן כללי על מחאות, ועל מה שקורה בשנים האחרונות במדינת ישראל. יש מחאות ימין, יש מחאות שמאל, יש מה שקוראים מחאה לא פוליטית, שזה כמעט לא קיים, זה קיים. אין דבר כזה. זה קיים בפחות מחצי אחוז. אני יכולה להגיד לך שלמשל, ההפגנה שאני ארגנתי לפני שנים על חטופי תימן, הייתה לא פוליטית לחלוטין. אבל זה קיים במיעוט של המיעוט, אבל בוא נדבר רגע, ברוב המחאות זה ימין או שמאל, וגם אמרנו אחרי המחאות במוצאי שבת, שזה היו מחאות של עצמאים, שהזעקה שלהם אמיתית ונכונה, אבל אמרנו גורמי שמאל מתלבשים על המחאה, אנרכיסטים שמתלבשים על המחאה. מנצלים את ההזדמנות להציס יותר אנשים. גורמים להם עוול, אדיר. נכון, עוול אדיר נכון. לעצמאים שהזעקה שלהם אמיתית וצריך למצוא פתרונות וכו'. עכשיו... מה שהיה אתמול, תראה, תמיד אנחנו מדברים, אתה יודע, גם בשיח בין ימין לשמאל, האלימות זה הגבול. אין אלימות. אתה יודע, גם כשאנחנו במחאות של ימין, אתה תמיד תשמור, לא, אפילו לא מכה הכי קטנה, אפילו לא... סצנה אחת שיוצאת לא טוב בתמונה או משהו. אין דבר כזה אלימות. אין דבר כזה אלימות. מחאה כן, אלימות לא. ואתמול... תשמע, אני מסתובבת עם תחושה קשה מאתמול, ראיתי את התמונות, אני עם תחושה קשה. עברנו סף, עברנו קו אדום, שלא היינו צריכים להגיע לשם, ועברנו אותו. אלימות קשה. עכשיו, אני רואה את התגובות בתקשורת ושל פוליטיקאים, אגב, הרוב שותקים, בואו נגיד ככה, לעומת... כן, בצדק, אני מבין אותם. הם מפחדים מהלין שתעשה להם התקשורת, אם הם יעיזו לפגוע בחופש הביטוי של המפגינים. לעומת כללות שנזרקו לעיתונאי בחדשות 12, שראיתי הנשיא פתאום הוציא הודעה, והשר שמולי, והשר פרץ, ועוד כל מיני, והשר גנץ, ואשכנזי, וניסנקורן, כולם הוציאו הודעות, כי מקללים עיתונאי, זה באמת, נורא והיום. נורא והיום, כלומר, איך אפשר לקלל עיתונאי? במקרה הזה, אתה יודע, או שיש כאילו... דממת הלכות. או שיש איזושהי אמירה רפה, או שיש דממה. ואז אתה אומר לעצמך, רגע, אנחנו פה איבדנו את זה? למה זה? התשובה מאוד פשוטה, אדם של אמנון אברמוביץ' כחול יותר מאדם שאבישי בן חיים, נקודה. עכשיו, אני אוסיף לך עוד משהו. מעבר לזה,
האלימות הגיעה משמאל, הם לא מצליחים להכיר ישן, את זה. אני, אצלך אמרתי בעבר, האלימות בישראל מאז ומעולם הייתה באוטוריטה של השמאל. מאז אלטלנה ומאז רצח דיין, הם תמיד שלטו והובילו פה את האלימות. נכון שגם היו בימין מי שלמד מהם לאורך השנים להשתמש בזה, אבל השמאל הכתיב אלימות גם בצורה ממסדית אגב. כמו כאן, שזה מוכתב מלמעלה, שיש אם זה ברק ואותה פגישה נסתרת שם בווילה שמארגנים את ההפגנה וכל זה. אני לא, אני, אגב, אני לא מכירה את הפרטים עד הסוף. אוקיי, לא ניכנס לפרטים שם, אבל מה שהדיג אותי בהפגנה הזאת, זה לא רק, אני צייצתי כשהגעתי לשם כבר, עוד לפני שהתחילו פרצי אלימות, שמה שאני ראיתי לפחות, הספסוף של אנרכיסטים, באמת קבוצה של אנרכיסטים שזרמו בשביל להתפרע. וראית את זה והרגשת את זה, ולא הופתעתי בכלל בלילה כשהם ניפצו חנויות וחסמו את הרכבת וטפו לינץ' בבלש וכל הדברים האלה. עכשיו, אני אתן לך את התיאוריה שלי על העניין הזה. הרי התקשורת, טוב, אני שומעת גם איתו עיתונאים, כל מיני עיתונאים, שמעתי שאתה שומע איזושהי ככה צקצוק כזה. היו כמה אנרכיסטים. קומץ, קומץ. היו כמה אלימים. איך אמר אתמול נוסבאום בשידור? יש פה כמה אלימים, אבל הגרעין הקשה לא אוהב את התמונות אבל האלה. אבל אז באו המספרים. המשטרה אמרה 50 עצורים. שנייה, גרינצייג, לפני המספרים. בוא נצלול אל העיקרון עצמו. המחאה הזו נולדה בקריאה לאלימות. היא נולדה בקריאה לאלימות, כלומר, כשאומרים עולים על הבסטיליה, כשאומרים עולים על בלפור, שאסף אמדורסקי, שהיה כמו סמל של המחאה הזאת, אומר, בואו עם לפיד בוער, בואו עם שכפצים, זו מחאה שנולדה בקריאה לאלימות. מוכוונת אלימות, כן. אז אל תבואו עכשיו ותגידו, זה קומץ. לא, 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 לא. נכון. אתם אמרתם עולים על הבסטיליה, עולים על הבסטיליה, זה המהפכה הצרפתית. אני אגיד לך שני דברים. זה אלימות, זה טרור שהגיע אחרי המהפכה הצרפתית, אחרי אותה הפלת הבסטיליה. אין, זה שפיכת דמים במהלך המהפכה הצרפתית, כלומר, אין פה בין לבין. ככה זה נולד, זו הקריאה, וזה מה שקרה. אני אגיד לך שני דברים בהקשר הזה. קודם כל, הראשון זה שבאמת אני מפחד, אני אומר את האמת, אם אני הייתי אחראי על ביטחונו של ראש הממשלה נתניהו, הייתי מתייחס מאוד מאוד בחומרה לאירועי אמש, ומנסה להפיק מהם לקחים, כי את יודעת, אם בזמנו אחרי אותה הפגנה עם התמונה של רבין במדי נאצי, זה סיפור שזה מה שהוביל אחר כך לרצח, אז אחרי הפגנה כזאת, מי יודע מה יכול לקרות, ובשמאל לא חסר אנשים אלימים שמסוגלים לעשות דין לעצמם. אני מציע, אני לא, את יודעת, לא יודע מי מטפל, מסתם השבק הרעירני מספיק, אבל כדאי להגביר את הנושא של ההבטחה עליו, וגם על בני משפחתו, כי הם גם רואים בהם קורבנות פוטנציאליים. אבל הדבר השני, וזה הקשר לבסטיליה שדיברת קודם, יש, אחת הבעיות של השמאל זה גם חוסר עומק. אנחנו מזהים, פעם הם ישימו את הימין תמיד בהדריות, באיזה חוסר חשיבה. השמאל הפך להיות עדר. אומרים בסטיליה, אז בסטיליה, אז בסטיליה. מה בסטיליה? כמו שאת אומרת, בסטיליה הובילה לשלטון הטרור, לאלפי אנשים שמתו, ובסוף עוד חזרה הדיקטטורה, הגיע נפוליאון, ואחר כך בית בורבון חזרו ושלטו בצרפת. שום דבר טוב לא יצא מהפלת הבסטיליה, רק רע והרבה דם. זה מה שאתם מחפשים כאן? בוא הרבה נראה, אלפי בוא הרוגים? בוא נראה עוד קטע, קטע קצר, בוא נראה עוד קטע. זה הבית של עם ישראל, של מדינת ישראל שלנו. ולפיכך אין להם זכות להגיד לאנשים שהם לא יכולים פה למחות, אנחנו כמובן נעשה בדיקה וברור, אבל קודם כל האיש בתוך הבית הזה צריך לזכור שזה לא הבית שלו, זה הבית של מדינת ישראל ושל עם ישראל ושלך ושל כל מי שמשלם את המיסים שמממנים את הבית הזה. אנחנו נבדוק מה קרה פה, נעשה ברור, דרך משטרת ירושלים, דרך עיריית ירושלים, נסביר להם שהם לא יכולים להתנהל. תקשיב ברור, אנחנו נשארים פה. טוב, מה שראינו עכשיו זה סרטון של חבר הכנסת יאיר לפיד יום לפני המחאה, שהוא אומר, הוא מגיע מול בלפור, למוחים שם שאנחנו זוכרים, היה שם סוג של מאחז שהוקם ופונה, ויאיר לפיד אומר, זה הבית של כולנו. כלומר, הוא מעביר את המסר למפגינים שם, הבית הזה מותר, הכל מותר. זה מה שקרה בבוקר, ויותר מאוחר, אנחנו מכירים כבר את הציוץ של עידן רול. זה חשוב, חשוב לדבר על זה, כי הרי הציוץ של עידן רול גם התקשר לסיפור של ההפגנה. בוודאי. הרי ברור לך שאם למשל המפגינים לא היו שמאלנים, אלא אנשי ימין או חרדים רחמנא ליצלן, שמצטופפים שם בצורה כזאת בחתרת רחוב, מאוד מתחקים אחד על השני ובלי מסכות כל הזמן, אז המשטרה הייתה מפזרת אותם בכוח הרבה יותר, באגרסיביות הרבה יותר. רק מה, מפגיני שמאל נאורים, אף אחד לא מעז לגעת. אבל ככה מפיצים קורונה. הרי מה, אתם באים כאילו דואגים לעצמאים? אתם מחזיקים את הגל השני, אתם מרחיבים אותו. ביידן רול, השוטה, באמת, אין לי מילה אחרת. זה, אגב, לפי החוק, זה 7 שנות מאסר מה שהוא עשה. לקרוא להפיץ מגפה, זה א' ב' של עבריינות. הוא כותב, והוא גם מנסה, הוא פעמיים ניסה להוציא את כולנו טמבלים. פעם ראשונה הוא כותב שהממשלה איבדה את הסמכות וצריך לצאת ולהשתולל, וצריך לא להתייחס לסגרים שהיא תכריז, ואז הוא בא ומתקן היום, לא הובנתי נכון. לא הובנתי נכון. מדויק, הובנת, הבנו כל מילה ממה שכתבת. אתה יכול להגיד, טעיתי, אתה יכול להגיד, כתבתי שטות ואני מבין את זה באיחור. אל תכתוב לא הובנת נכון, כי אנחנו מבינים אותך מצוין. אז אתה יודע, כל האמירות האלה,
אנחנו לא מטומטמים, חבר'ה. אולי כאילו אתם תתאפסו על עצמכם, כי אתם גורמים לנזק, וזה ממש קריאה למרד. עכשיו, תראה, אני רוצה להגיד ככה, בעניין הזה שני דברים. א', זה שאנחנו לא שומעים גינויים ממש בוטים נגד הדבר הזה של לא תהיה פה אלימות ולא זה. מה אני כן שומעת בתקשורת וכל מיני פעילים חברתיים? אני שומעת, חבר'ה, מדובר פה באנשים מיואשים. לא, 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 לא. מדובר פה במחאה של פנסיות תקציביות, לא באנשים רעבים, כלומר, המפגינים אתמול, זה היו אנרכיסטים משמאל. אף אחד שם לא ערב ללחם, אף אחד שם לא ערב ללחם. אנרכיסטים משמאל, אגב, אנחנו גם מכירים את הפנים, זה אותם פנים באותם הפגנות, זה גם הפגנות שנכחתי בהם בעבר, אנחנו מדברים עוד אפילו, החבר'ה של הפגינו מול ביתו של היועמ"ש מנדלבליט, כלומר, הפנים הם אותם פנים, ואתה רואה את האנשים, אל תדברו איתנו על רעב. זה נכון שיש פה עצמאים שמוכרים, אמרנו, זה מוחתם הצודק. אגב, אתמול בהפגנה בבלפור, לא היה אפילו שלט אחד שקשור לנושא של עצמאים ורעב, כלום. אל תתפסו כותרות על חשבונם, ולא את האלימות הזאת, אל תביאו על חשבונם, כי אתם גורמים להם עוול, נזק עצום. ומה ראית אתמול בתקשורת? אתה כבר לא רואה מחאות של עצמאים. אתה רואה מחאה אחת בצ'ארלס קלור שמארגנת דפני ליף, ברוך הבא, חזרה לחיינו. אתה רואה מחאה אחת בירושלים. זה מה שאתה רואה. אז אל תספרו לנו שמדובר במחאות של עצמאים. הם מחתימים 400 אלף עצמאים שלא קשורים לדבר הזה ולאלימות הזאת בשום צורה. אגב, יותר מזה, הם גם מזיקים לעצמאים. ראית אתמול את הניפוץ של החנויות וזה? בעל חנות מסכן, בעל החנות ברחוב יפו, שגם ככה חי על השקל עכשיו, והוא עוד צריך עכשיו לשלם זכוכיות וזה, כי לך תתפוס מי המפגין שעשה לו את הנזק. בסוף, מה הכי מדהים? אנחנו מעלים את הדברים האלה על הכתב, אני רואה בשעות החברתיות, יש טיעון אחד. ביבי, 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 ביבי. כשאני שואלת מי מסית, כשאני שואלת מי מסית את אותם אנרכיסטים, מי גורם לזה, ודיברנו פה עכשיו על יאיר לפיד ועל עידן רול. יש יד מכוונת, יש יד מכוונת, חד וחלק. מה אומרים? ביבי, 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 ביבי. תגידו, אתם התחרפנתם? כמו מוקי כלבת, כל מה שיש להם להגיד זה ביבי, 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 ביבי. חבר'ה, מישהו פה מדליק את האש הזאת, את המדורה הזאת. איך אמר אלדד יניב לפני כמה ימים? יהיה פה מדורה גדולה? מישהו מדליק את המדורה? אגב, זה עניין לחקיר, לתחקיר רציני עיתונאי. מי עומד מאחורי זה? מי המימון? מאיפה מגיע הכסף וכל הדברים האלה? כשיש כללות בהפגנת ימין, כל ההפגנה נצבעת כאלימים, גזענים, ברברים, אילגים. כשיש אלימות במחאת שמאל, אומרים, חבר'ה... קומץ. לא, אבל צריך לא לזכור כולם. שהקומץ הזה הגיע ל-50 עצורים. עכשיו, בהנחה די הגיונית שעל כל עצור היה עוד 3-4 שלא נעצרו, אז זה אומר שהיה בערך 200-300 מתפרים, שזה קצת יותר ב-10%, גם לפי הערכות הכי מפריזות של מספר המשתתפים אתמול, זה יותר מ-10% במשתתפים שהשתוללו והתפרו. זה לא קומץ, זה רוח ההפגנה. אני לא סתם אמרתי לך, אני מסתובבת עם תחושה קשה מאתמול. הגענו למקום שיש נוצרה לגיטימציה לאלימות במחאות, זה מדאיג אותי, הם רוצים להגיע לארצות הברית, אנחנו לא ארצות הברית. הם מסתכלים על זה כגיבורים, לא כגיבורים, אנחנו, כגיבורים, נכון, אנשים אלימים. אנחנו לא חברה אלימה, ואין סיבה, שום סיבה, להצדיק אלימות. ובואו, אל תחנכו אותנו ואל תלמדו אותנו. כל פעם אמרתם שהימין אלים והימין מסית, תראה לאן הגענו, תראה נקרא, איזה שבר בחברה הישראלית. זה נקרא, אנטיפה בישראל. הבאו לפה את אנטיפה על כל ההשלכות שלה, על ההתפרויות, על הלגיטימציה לבזיזה, לשוד, לחוסר סמכות. הביאו את זה לכאן. אני חושב שהשמאל, את כן, דיברת על יאוש, את אמרת שזה לא תירוץ, זה לא תירוץ, אבל זה הסבר. כי השמאל הישראלי יפנים כנראה שאת השלטון פה, לא בחלק השיפוטי ולא בחלק התקשורתי, אלא את השלטון בחלק הדמוקרטי, הם לא יקבלו, לא בשנים הקרובות, וכנראה, כמו שזה נראה, גם לא בעתיד הרחוק יותר, ומנסים להגיע, אז אוקיי, אז לאף אחד לא יהיה, אתה מכירה את זה, גם לי, גם לך לא יהיה, בוא נהרוס את השלטון, נפרק את הסמכות הפוליטית בישראל. טוב, אנחנו נוציא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו חוזרים עם חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד. פרסומות. חזרנו חברים זמן כנסת, אנחנו עם חבר הכנסת שלמה קרעי, הליכוד, שלום. שלום וברכה. בוא, אנחנו רוצים לדבר, אחד הנושאים הכי חשובים שהיו היום בכנסת, דיון בוועדה חוק חוקה ומשפט, על קרן וקסנר שאתה יזמת. נכון, דיון מהיר שביקשתי ואישרו אותו בנשיאות הכנסת, על הסיפור הזה שקרן עם הרבה נושאים מפוקפקים סביב הפעילות שלה, ואליה אנחנו שולחים את בכירי השירות הציבורי שלנו להתחנך שם, לקבל מתנות בשווי של כמיליון שקלים לכל אחד מהם, מחויבות אידיאולוגית וערכית כלפי האג'נדה של הקרן, וככה נראית מדינת ישראל. בוא נתחיל מהסוף, קיבלת תשובות? קודם כל, מנכ"ל משרד ראש הממשלה הודיע בתום הדיון לבקשתי, שהם מנתקים את מקפיאים את ההתקשרות עם הקרן. של מי שכפוף לו?
של מי שכפוף למנכ״ל משרד ראש הממשלה, זאת התחלה. נכון. אני מקווה שמשרדים נוספים יצטרפו, ושההנחיה הזאת תחול באופן כללי. אותו גורם מנציבות שירות המדינה אמר שהם מרימים את הכפפה והולכים להסדרה של הסיפור הזה ובדיקה של ההתקשרות. נחכה ונראה, אנחנו נעקוב, לא נוותר, אבל עצם זה שמנכ״ל משרד ראש הממשלה אומר, הקפאה עכשיו, מנתקים את הקשרים עם הקרן, זה מבורך. התחלה טובה. אבל תגיד, אני ראיתי את הדיון, שעה ועשרים היה הדיון הזה, וראיתי גם ככה את הנציבות, וראיתי גם את נציג הקרן. ובשלב מסוים אפילו נציג הקרן אומר, עלה פה סוגיית המתנות, אז תנו ליועמ"שית של הנציבות לעלות. כאילו, הרגשתי, בהרגשה בלבד, כן? שיש שם שיתוף פעולה ביניהם קצת. בין נציג הקרן לבין הנציבות. כולם, יכול להיות שיתוף פעולה, יכול להיות שאף אחד לא רוצה לגוע בתפוח האדמה הלוהט הזה, כי זאת הסוגיה כביכול על ערכים ועל אידיאולוגיות אנחנו יכולים להתווכח, אבל על סוגיה משפטית ברורה, עבירה על חוק המתנות, מתנה לפקידי ציבור בניגוד לחוק, נהלים שכתובים בניגוד לחוק, זה באמת אין להם תשובה. והראית שאף אחד, גם היועצת המשפטית, לא ידע, אמרה תכף, כן, מדובר תכף ככה, מדובר ככה, אבל לא הייתה לה תשובה. תכף נתייחס לדברים של היועצת המשפטית, כי היה שם תשובה שהיא מהממת בעיניי. בוא נדבר קודם כל, מה השאלות המרכזיות? היו ככה, אני חושבת שתי שאלות מרכזיות שאתם רציתם כן. לקבל מענה עליהן, בקשר לקרנברג. קודם כל, זה לא שתי שאלות מרכזיות, היו הרבה שאלות, רק בתוך הטקסט של הגשת הדיון המהיר, יש, אנחנו מוגבלים במילים. כן. לכן הגבלנו את עצמנו לשאלות שאנחנו יודעים שהן שאלות משפטיות שאין להן תשובה, כמו חוק המתנות. אבל היו דברים, במכתבים שהקרן הוציאה, לגבי אהוד ברק, שסוף סוף גילתה על מה הוא קיבל את ה10 מיליון שקלים האלו, שקרים על גבי שקרים במסמך רשמי של הקרן, שאהוד ברק היה אזרח פרטי, כשהוא לא היה אזרח פרטי, הוא היה מועמד, הייתה לו עמותה שהוא רץ לרשות העבודה. כשאפשטיין אמרו שם שהוא לא תרם אפילו דולר אחד לקרן, הוא תרם 9.5 מיליון דולר לפי המסמכים של רשות המיסים בארצות הברית. לכם יש מסמך שאפשטיין כן תרם כסף, למרות שווקסלר... 9.5 מיליון דולר, הצגתי בפניו את המסמך בנציג הקרן, הוא לא התייחס. אמרתי לו, חוץ מלהגיד משפטים כאלה, תעזבו והקרן בסדר, תענה על משהו לגופו של העניין, הוא לא ענה. גם התרומה של אפשטיין, גם זה שהם אומרים שם, הוא רק התעסק עם ניירת, הוא היה סגן נשיא. זה נראה לכם סביר שסגן נשיא רק התעסק עם ניירת ולא היה שותף לכלום? בוא נעשה מתמטיקה. כמה 9 מיליון דולר או שקל? 9.5 מיליון דולר הוא תרם לקרן. אוקיי. בוא נעשה מתמטיקה. כל עובד ציבור שנשלח להרווארד, לשנה עם משפחתו, ללימודים, זה משהו כמו 1 מיליון שקל, קרוב, נכון? נכון, סדר גודל. אז אנחנו מדברים על בערך... 30... משהו כמו 30 וקצת עובדי ציבור, שנשלחו על חשבון ארכיפדופיל. נכון. באיזה שנה אנחנו מדברים? התרומות שלה היו בשנת 2001. 2001, נכון. אני גם זוכרת שהכיתה של 2001 מומנה על ידי אפשטיין. ארכי פדופיל מימן את כיתת, או חלק ממנה, 2001. ומדינת ישראל ממשיכה לשלוח את פקידי הציבור הבכירים ביותר שלה לקרן הזאת, שגם ממומנת. אני מזמינה את הצופים שלנו לעשות גוגל, כיתת 2001 קרן וקסנר, ולראות איזה עובדי ציבור נשלחו על ידי ארכי פדופיל ועדיין לא התנערו בתקשורת מהדבר הזה. אז זה שמנו נושא אחד. עכשיו, אני מנסה להבין את תשובת היועצת המשפטית של נציבות שירות המדינה, זה בעצם הגוף שאנחנו צריכים לסמוך עליו, נכון? מייצג מדינת לכאורה. ישראל. לכאורה. טוב, אז שאלתם לגבי המתנות, והנה הציטוט. בהתאם לסעיף 2א לחוק המתנות, יש איסור על עובד ציבור לקבל מתנה אישית. זה נכון, מסכימים. במקרה דנן, אין מדובר במתנה אישית לעובד הציבור, אלא בשיתוף פעולה בין מדינת ישראל לבין קרן וקסנר. אתה צוחק. ברור, אני גם צחקתי עליה שם, אמרתי לה, תגידי, זה נראה לך הגיוני כשהעובד ציבור מקבל רכב מהמעסיק, הוא לא משלם עליו את שווי המס, כל דבר שעובד מקבל, גם אם זה הטבה מהמעסיק, הוא משלם על זה מס, גם אם זה לא מתנה באמת, אלא לצורך העבודה שלו, אז כאן מדובר במתנה, בשליחה של העובדים האלה לחוץ לארץ, הם גם מקבלים משכורת אגב, כל השנה הזאת זה נקרא שכר היעדרות, שנה שלמה הם מקבלים משכורת מלאה, כאילו הם עובדים, ובנוסף עוד 1 מיליון שקל מהקרן למימון החיים בחוץ לארץ, להם ולבני משפחותיהם, ואת השכר לימוד בהרווארד. עכשיו, נציבות שירות המדינה אומרים, זה לא מתנה אישית, מדינת ישראל מקבלת מתנה. וסגלוביץ' המדליף מהחקירות אמר, זה לא מתנה, זו תמורה, כי העובד הסכים ללכת, לבוא להתחייב 3 שנים בשירות הציבורי. אמרתי לו, גם אני מוכן להתחייב 3 שנים בשירות הציבורי, תן לי 1 מיליון שקל. טוב, אז הצפנו את כל השאלות וניסינו להציף חלק מהתשובות הבעייתיות. מה עושים?
אז כמו שאמרתי, קודם כל התחלה טובה, היחסים עם הקרן הוקפאו בינתיים, לפחות עם משרד ראש הממשלה. אנחנו מתכוונים להמשיך לעקוב, גם אחרי נציבות שירות המדינה, שבאמת יגיעו, ייתנו לנו את המסקנות שלהם מכל מה שהעלינו בדיון הזה. השקרים והמסמכים שהקרן כתבה, כשבניגוד, אגב, נשיאת הקרן כתבה בזמנו מכתב, שאהוד ברק קיבל את זה על פילנטרופיה בכלל, כאיזה משהו פילנטרופי. ואהוד ברק כתב שזה לא קשור למדינת ישראל, מה שנעשה נכון. שם, למרות שהם דובר בסכסוך, כן? לא רק זה, כשהוא נהיה שר הביטחון, כן, כשהוא הפך להיות שר הביטחון, הקרן נתנה לו את המתנה הזאת. בשנת 2007, כשאהוד ברק נהיה שר ביטחון, באותה תקופה, הקרן אמרה, טוב, ועכשיו אנחנו מבטרים לך על המיליון נקודה 1.15 מיליון דולר, ואתה לא צריך להחזיר לנו, למרות שלא ביצעת את העבודה. אם זה היה קורה לנתניהו, ברור לך שהיו נפתחות חקירות בכל קצוות תבל, ונתניהו היה משלם מחיר כבד מאוד על דבר כזה. אבל באמת, חבר הכנסת קרי, האם אפשר, תראה, אני תופסת את זה. אני תופסת את זה ככה. אם יש קרן שרוצה לממן משהו לעובדי ציבור, תפדל, מבורך. מדינת ישראל תקבל את הכסף. בדיוק. תייצר תוכנית לימודים של מדינת ישראל בשקיפות, היא תבחר את הנציגים, תשלח את האנשים, בסדר גמור, מי שרוצה שיתרום, תתרמו בכיף. מה שקורה פה זה שגם הקרן מממנת, גם בוחרת את האנשים עם נציג אחד מהנציבות בלי שום שקיפות, וגם מייצרת את תוכנית הלימודים. אי אפשר לפתור את הדבר הזה בחקיקה, לשים קאט לדבר הזה ולהגיד, לא יכול להיות שקרן תממן את תוכנית הלימודים, תבחר את האנשים, תבחר את התוכנית עצמה. זה בדיוק הדברים שאנחנו רואים. לפני חקיקה, קודם כל מקיימים דיונים כאלה. לא צריך חקיקה, כי פשוט ברגע שיש החלטה, אם הממשלה מחליטה שאין יותר את הדברים האלה, אם ועדת הכנסת ממליצה, הדברים האלה צריכים להיפסק. זה לא שיש איזה חוק עכשיו שמאפשר להם שאנחנו צריכים, שקובע שהם צריכים ללכת. עובדה שהנציבות קובעת, אתה יודע, היועמ"ש של הנציבות מכשירה את הדבר הזה. מדברים על התקשיר, מדברים על החלטת ממשלה. כן, תנועת אם תרצו הגישו בגץ היום על הסיפור הזה, על הנושא של המתנות, המתנות האסורות האלה, שאותם פקידי ציבור צריכים לכאורה להחזיר אני אותם. אני כמעט צוחקת על הגשת כן, בגץ. כן, אמרתי להם היום, אני מקווה תרצו, שהדיון לא יגיע לשופט פוגלמן, שהוא בעצמו בוגר הקרן, והוא גם בזמנו פסל את עופרה ברכה הזאת שראש הממשלה רצה למנות אותה לנציבת שירות המדינה. לא רק הוא פסל אותה. פוגלמן נשלח לקרן וקסנר לתוכנית הלימודים הזאת בהווארד, אבל מעניין, אתה יודע, מעניין אם הוא יפסול את עצמו, אם הוא יגיע לדיון כזה, מעניין אם זה נמצא בדוח המינויות שלו, אני לא יודעת. אז, אי אפשר לדעת. לא רק זה, אז כנראה שהוא לא יפסול את עצמו, כי כשראש הממשלה רצה למנות את אותה עופרה ברכה, הגישו עתירה לבגץ, יצאו שם בוגרי קרן וקסנר ונשות, פורום נשות וקסנר, והתנגדו למינוי שלה. בסופו של דבר הוגש בגץ כנראה לא אולי לא על ידם בצורה מפורשת, אלא על ידי אחרים, אבל היה ברור שהאינטרס של הקרן הוא שלא תתמנה אותה אחת, ופוגלמן לא פסל את עצמו ופסל אותה. תשמע, אנחנו תמיד באותו לופ. אנחנו תמיד באותו לופ שפקידים מנהלים פה את העניינים. הנה היועמ"שית מכשירה את הדבר הזה. הנה השופטים, בסוף אתה יודע, שוב, אני אגיד את זה שוב. אם תרצו, הגישו בגץ, הודיעו שהם מגישים היום בגץ. זה מבורך. אני לא יודעת איך זה ייגמר בבית משפט, אני סקפטית בעניין הזה. אנחנו לא בונים יותר מדי על בית המשפט בעניין הזה. טוב שאתה אומר את זה. אבל אני שואלת אותך כנבחר ציבור ומי שמוביל את הדבר הזה, אין אפשרות באמת לשים לזה סוף בחקיקה? הרי אם מנכ״ל משרד ראש הממשלה אומר, אני שם לזה סוף. אתה יודע, הוא גם פקיד מאוד בכיר שהחליט שהוא שם לזה סוף, מבורך. אחרים לא עושים את זה כרגע. לא רק הוא זאת. בעצם, לפי מה שאני קיבלתי תגובה של משרד ראש הממשלה, שהממשלה מתנגדת להמשך ההתקשרות כרגע עד להסדרת העננה שמרחפת מעל ראשה של קרן וקסנר. ואני מקווה שזה באמת, אותה אמירה באמת תצא לפועל, לא רק במשרד ראש הממשלה, אלא בשאר משרדי הממשלה האחרים. ושוב, זה תחילתו של תהליך, אנחנו נמשיך לעקוב, ואני מקווה שהדברים יסתדרו, ולא נראה את אותה... נקווה. ראינו היום את יאיר גולן, בוגר קרן וקסנר, האיש שלמד לזהות תהליכים במדינת ישראל, והאיש שברך היום על הקריאה למרד אזרחי ולא להישמע להוראות אגב, הסגר. אגב, למי הוא קרא פשיסט? לי? לך. כן. מה היה הטריגר? כי אמרתי לו, מה למדת בקרן וקסנר? למדת שם לזהות תהליכים? זה מעיד משהו, זה מעיד. הצעת חוק בקריאה טרומית שעברה שלך היום, בוא ספר לנו. כן, הצעת חוק חשובה, בפרט בעידן של הקורונה, בוגרי, משוללי רישיון נהיגה בגלל חוב להוצאה לפועל, יש למעשה להוצאה לפועל סנקציה שהם יכולים לשלול רישיונות נהיגה מחייבים.
זה פרדוקס, כי מצד אחד דורשים מהחייב לשלם את חובו, מצד שני אומרים לו, אתה לא יכול לנסוע לעבודה, כי בלי, אין לך רישיון. הדבר הזה הוא מופרך, בפרט בעידן הזה שהממשלה אומרת לאזרחים, אל תסעו, תמעטו מלנסוע בתחבורה ציבורית. אז לשמחתי, שר המשפטים שיתף פעולה בעניין הזה, ושכנע את ההוצאה לפועל שלפחות לתקופה הזאת, כהוראת שעה, תתבטל הסנקציה הזאת. זה עבר בקריאה טרומית, אנחנו מקווים שזה לא רק יהיה הוראת שעה, אלא גם הוראת קבע. אפשר להוסיף כלים לגביית חובות להוצאה לפועל, אבל רישיון נהיגה זה לא מותרות, רישיון נהיגה בפרט לתושבי הפריפריה, בפרט לאנשים שאין להם תחבורה ציבורית מספיק טובה. כן, אז זה עבר בטרומית, וזה עוד צריך לעבור ראשונה, שנייה, שלישית. אני מקווה שזה יעבור במהרה. ונמשיך לעקוב אחרי זה. אתה רוצה להתייחס למה שקורה עכשיו, הצבעה חשאית בכנסת, גם בחירת ועדת בחירת שופטים, גם דיינים. אתה יודע, הליכוד, יש פה איזושהי, בדיינים אמרו תמיכה באילת שקד, בשופטים לא הצהירו על תמיכה באילת שקד, דווקא זה נראה... בשופטים, זה לא שלא הצהירו על תמיכה, בפירוש לא תומכים באילת שקד, זה ההסכם הקואליציוני. זה מפורש בהסכם הקואליציוני, שהקואליציה תתמוך בצביקה האוזר ואוסנת מרק לוועדה לבחירת שופטים. אני מקווה שכל גורמי הקואליציה... התוצאות צפויות לדעתך, תשמעי, אני מקווה מאוד שהן צפויות. טוב, אנחנו נמשיך כמובן לעקוב אחרי הדברים. בואו נעבור כעת למליאה. תודה, חבר הכנסת שלמה קרעי. תודה רבה, יערה. נעבור למליאה, נראה את ה... מה? יש לי, בבקשה. בואי, תזכרי, אני רושמת לי גם שליתר ביטחון. שזה מספר שווה של מועמדים למספר אלה שבוועדה. גדעון סער, ואחריו מנסור עבאס, אם הוא נמצא שיגיע למליאה. בבקשה. יש מישהו שם? כן. אוסמה. דודי, בבחירות לנשיאות. הוא לא דודי, מה? כל הזמן, לפני הסבבים. מה שנקרא, בלי תחזיק כמו. מנסור עבאס, הנה. גדעון סער יצא, תוכל להצביע. מאחורי הזה, אל תעמדו מאחורי הווילון, יותר מדי כאן עומדים, מרינה. איימן עודה. אתה
רק תמתין... נכון, תמתין שמנסור יצא. אדוני, תודה. אין סודות, אין סודות. יש לו בעיה עם מדינות. מה? כל הזמן אנחנו אומרים שאנחנו אומרים שאתה דובר את נמרודה. שור. איך אנחנו? כאן זה הלך יותר לאח. איימן, תיכנס בבקשה. איימן, אתה מעכב אותנו. איימן, מעכב אותנו. אתי עטייה. אחרי חמד עמה, אוקיי, הוא פה. אתי, תחכי שאיימון יוצא ותיכנס. תודה. אתם לא מאמינים שאני מבקשת מזגן. הנה חמד אמר, אוקיי? יופי. חמד אמר. בבקשה, ג'אבר פה. שלוש, שלום, חזרתם אלינו איתנו, חבר הכנסת סגן השר גדי יברקן, שלום. שלום יערה. השר לביטחון פנים צריך להגיד. נכון. בואו נתחיל, סגן השר יברקן, עם המחאה שראינו אתמול בירושלים. אני לא זוכרת מחאה כל כך אלימה, עם כל כך הרבה... שקט סביב נושא האלימות, כלומר, כל כך הרבה סלחנות כלפי האלימות הזה. קודם כל, בוא נקדים ואומר שמחאה במדינה דמוקרטית זה לגיטימי לגמרי, וכל אזרח יכול ורשאי להביע את דעתו על הממשלה במסגרת החוק. ומה שראינו בבלפור, קודם כל יש שם כיתוב שהסתה להמרדה, מצור על בלפור, יש שם כיתוב ענק ושחור שבעצם מה שנקרא כתובת כתובה על הקיר. אני חושב שמה שהיה אתמול, בואו נניח אתם פנטזיה כזאת, שראש הממשלה הוא יאיר לפיד והמפגינים הם מפגיני ימין בכמות ובעוצמות ההסתה שנאמרו שם אתמול, אני חושב שהארץ הייתה גואשת. יחד עם זאת, אני חושב שמה שהיה אתמול הוא מעשה שהוא מבחינת ההפגנה, את יודעת, כשבני הקהילה האתיופית שיצאו להפגין לאחר מותו של סלומון טקה, כמעט חצי עם אפילו יותר ממנו, איבדתם אותנו, פרזיטים, אלימים וכך וכך וכך, וראינו עכשיו את הפרופסורים, את בני השופטים, את העורכי דין, את האליטה שבאליטה, מתנהגים בצורה ברברית. בצורה ברברית וקשה כנגד מוסדות המדינה, ולקחו ואפילו הרביצו לשוטרים. עכשיו, אני אמרתי את זה קודם, אני חושב שכאן הדברים מתהפכים, ומחאה זה דבר חשוב, אבל אתה לא יכול גם במדינה דמוקרטית לקבל את הדמוקרטיה רק כשנוח לך. תוצאות הדמוקרטיה הם נקבעו בקלפי. אבל תשמע, חבר הכנסת יאיר לפיד יום לפני אומר, מגיע מול בלפור ואומר, זה הבית של כל עם ישראל. חבר הכנסת עידן רול מאותה מפלגה אומר שאם יש סגר לא צריך לציית לו, אז על מה נלין על מפגינים? הנה זה מגיע מכנסת ישראל, נבחרי הציבור.
את יודעת, יש לי כבוד לחברי הכנסת, לכולם, ולא משנה מאיזה מפלגה הם מגיעים. יחד עם זאת, קצת צניעות, טיפה אחריות לאומית, לא כולם יש כזה. לבוא ולהגיד, לא לקבל את החלטות הממשלה, לא לכבד את החלטות הממשלה, שוב פעם אני אומר, תארי לעצמך את זה היה אומר השר דודי אמסלם, או יש ראש הקואליציה מיקי זוהר. אבל הארץ לא רועדת, אנחנו עכשיו, מבינים מה קורה. עכשיו, יש פה משהו, משהו באמת שרקוב מן היסוד, בחשיבה של פלוני מותר ולאלמוני אסור, באותם חוקים, באותה מדינה, באותה דמוקרטיה, השיח הזה של השמאל וימין לאט לאט מקבל צבע של שחורים, של מול לבנים, של ספרדים, מול אשכנזים, והפוך, אנשים שוכחים. למען מה אנחנו פה, באיזה מטרה אנחנו פה, אנחנו עם אחד, עם ישראל. אז הימין היום בשלטון, אז אם הציבור יחליט אחרת, יהיה מישהו אחר בשלטון. גם אז אנחנו צריכים לכבד את כללי המשחק. נצא, נמחה ונגיד במסגרת החוק. אבל יחד עם זאת, אני חושב שמה שאני רוצה להתעכב על חבר הכנסת עידן רול, שהוא מעשה לא יעשה. חבר כנסת, לא משנה אם אתה באופוזיציה, בקואליציה, להגיד, לא לקבל את החלטת הממשלה ולצאת, זה מרי אזרחי. זה מרי אזרחי. איפה אנחנו רוצים להתגלגל? זו מדינת היהודים, אין לנו עוד מדינה אחרת. חבר כנסת יהודי שאומר את המשפט הזה, בושה לו. אני אומר לכם, מי שלא חווה גלות לא יודע להעריך את מדינת ישראל. אנשים יוצאים למלחמה, למאבקים, וסכן את החיים שלהם בשביל הארץ הזאת, פיסת המדינה הזאת. ולהגיד, אנחנו לא נקבל את החלטות, לא נקבל את החלטות הממשלה של מדינה, של היהודים, שבארץ ישראל, אני אסכים איתך, אתווכח איתך על כל דבר על הבימה, במליאת הכנסת, או באולפני טלוויזיה. אבל בוא נסכים, החלטות ממשלה, כולנו מכבדים. טוב, תראה, הדברים ברורים, וצריך להגיד שאתמול ראיתי את התמונות, גם, תשמע, אנחנו, גם אני בעד מחאה, אנחנו מסכימים בעניין הזה, אבל זה נראה כמו מסיבת הדבקה. זה נראה כמו מסיבת הדבקה. ואתה יודע, ממשלת ישראל, ראש הממשלה, מתמודדים עם משבר הקורונה באופן מאוד קשה לשמור על אזרחי מדינת ישראל. אפשר כבר להגיד שאנחנו מאוד קרובים לסגר, כן? זה משהו שהוא כבר נמצא על השולחן. האם את הדבר, זאת אומרת, האם באיזשהו מקום אפשר גם משטרת ישראל, או מי שצריך לפקח על זה, יותר לשמור על ההנחיות גם בעניין הקורונה? תראו, אני חושב שמשטרת ישראל נקלעה לסיטואציה שהיא לא רגילה אליו. להתנהל בתקופה קצרה מאוד תחת צווי חירום. והמשטרה עושה את כל מה שהיא יכולה. בסוף המשטרה זה גוף ביצוע. הוא גוף שמבצע את החלטות הממשלה. והמשטרה מתמודדת בחיכוך, עכשיו אני הרשי לי... היחס לחרדים והיחס בהפגנת שמאל הוא לא אותו יחס, נו בוא נשים את הדברים על השולחן, סגן השר, זה ברור לכל בר דעת. קודם כל, גם כמי שמגיע מקהילה שסבלה בשיטור יתר, בימי שגרה, לא בימי קורונה, בימי שגרה, ואני אומר את זה, היה שיטור יתר, וישנו שיטור יתר נגד יוצאי אתיופיה, צעירים בעיקר. היום בשעת משבר, כל המדינה עכשיו מתחילים להבין שיש כאן בעיה. לא צריך משבר בכדי להבין שיש כאן בעיה שתקן אותה. אלפי שוטרים ושוטרות עושות עבודתם על הצד הטוב יותר. כן, בתקופה כזאת של משבר, של כאוס, של לחץ נפשי, שאנשים מאבדים את הפרנסה שלהם, את הכלכלה שלהם, אנשים יוצאים, אני כן מצפה וגם מבקש שהמשטרה כן תפעיל שיקול דעת, ואנחנו, זה מה שאנחנו אומרים, גם השר אוחנה ואנוכי, ואנחנו נפגשים עם מפקדי המשטרה, גם עם מלא מקום המפכ"ל, עם כל הדרג הפיקודי, ומורידים את ההנחיות. המשטרה לא עושה איפה ואיפה. היא לא חופפת היום חרדים, כן, מחר צפון תל אביב, לא. לא? ממש לא. לא, היחס לאנשי שמאל וליוצאי עדה אתיופית ולחברה החרדית, אותו יחס? אני אומר לך, בימי שגרה, יש פה ציבורים שסובלים משיטור יתר. ואני בחרתי להיכנס למשרד לביטחון פנים בדיוק בשביל זה. ואני גם היום אחראי בתוך בחלוקת סמכויות ביני לבין השר אוחנה, שאני, הוא ואני עובדים יד ביד, כתף אל כתף, ובאנו למשימה לאומית לתפקיד הזה בחרדת קודש ובהתרגשות רבה. באנו לשנות. אני עכשיו בעוד מספר ימים הולך לבקר במכללה לשוטרים, הולך להעביר את קונסט של הרב תרבותיות, השיח במשטרה. אני חושב שהפחד והרתיעה זה הדדי. למשטרה יש, בחלק מהמקרים, לא כולם, יש שוטרים שבסופו של תהליך, אני חושב שהם שוגים ומחש. זה אחד מהסיבות שמביא את המשטרה להתנהל בחלק מהמקרים, להמשיך לעשות אותם טעויות.
כי בסופו של דבר אם מחש, גוף שאמור לחקור על תלונות כנגד שוטרים, משחרר שוטרים מבלי לבדוק אותם, ואני ביקשתי להעביר את ועדת החקירה בנושא הזה של מחש, שר המשפטים לשעבר וחברי שר לביטחון פנים הנוכחי מרוחנה, ואני יחד עם ראש הממשלה עברנו החלטת ממשלה, נכנס עכשיו שר המשפטים. צריך להגיד מחש תחת משרד המשפטים, כן, אם זה לא ברור, מחש תחת משרד המשפטים. מחש הוא באחריותו של משרד המשפטים, ואני אמרתי זה כבר לשר המשפטים ניסן קורן, שאם הוא לא מתכוון לקדם את הנושא הזה של מחש, תהיה לו בעיה קשה מאוד איתנו במשרד לביטחון פנים, ואני באופן אישי אוודא שהדבר הזה יקרה. זה לא קורה. ובסדר. צריך להגיד, השר ניסן קורן אמר שהוא יבחן את הנושא, אנחנו לדעתי כבר 3 שבועות מאז, לא קרה. אני ממש מסתער, אני ראיתי עכשיו איך גם הוא וגם כל הסביבה שלו פתאום קמו להקים ועדת חקירה פרלמנטלית כנגד אלימות שוטרים, מתי כשאמיר השכל נעצר, שהוא פעיל חברתי, כל הכבוד לו על האדם שהוא עשה. לא, סליחה, זו הבדיחה, זו הבדיחה, זו הבדיחה. הם מדברים על כך שהשוטרים אלימים וכו' וכו', אבל כשאתה זועק על הקמת ועדת חקירה ושניסן קורן, השר, עוצר את זה, אז הם לא מצייצים בעניין הזה. לגמרי. אני חושב שיש פה... אבל זה הקואליציה שלכם, סגן השר. הקואליציה הזאת בהחלט היא לא מתפקדת, זה לא קואליציה שהייתי בוחר בה, ואם היה אפשר אפילו להרכיב לזה, אני חושב שהקואליציה הזאת לכולם זה ברור, ואני לא פוליטיקלי קורקט, ואני אומר את מה שאני מאמין בו. יש כאן בעיות... מה, אתה רוצה הרכב מחדש? אני לא, זה לא מה שאני אומר, אבל בסופו של דבר, אנשים צריכים להתאפס. אם שר משפטים מכחול לבן, שהוא בתוך הקואליציה, מעכב הצעות חוק פרטיות של ח"כים מהימין, ח"כים מהליכוד, והחלטת ממשלה... החלטת ממשלה שבה אומרת צריך לבדוק את מחש, הוא מעכב את זה כאילו הוא נמצא באיזה... למה הוא מעכב את זה? כן, הוא ככל הנראה, לא מאמין שיש פה אלימות שוטרים, יש פה בעיה במדינה, הוא לא מאמין, אבל כשהייתי איתו בכחול לבן, הוא אמר לי כן, אבל כשהיו צריכים להקים ממשלה, הוא אמרו לי לא, אז תחליטו, אתם כן או לא. כשהייתם ביחד באותה מפלגה, הוא אמר לך שיש בעיה עם אלימות שוטרים? בסופו של תהליך, כשאני הגשתי במצע של כחול לבן בזמנו, את הנושא הזה, כולם הסכימו. אבל ברגע שהגיעו, שהיה סיכוי להרכיב ממשלה בראשות בני גנץ, כולם הורידו את הנושא הזה. עכשיו, הורידו אותו, ותראי איפה אני נמצא, ובסוף של דבר לא הסכמתי. אני באתי לייצג ציבור, רעיונות, עקרונות. הנושא הזה של מחש, הוא לא של גדי ורקן, הוא לא של יער הזרד, הוא לא של אבי ניסן קורן. יש כאן בעיה, אנחנו צריכים לשמור על מוסדות המדינה. מוסדות המדינה הם גם גוף שמבוקר. הגוף המבקר, את מוסדות המדינה, מבקר המדינה, אמר, ב-97% מתלונות נגד שוטרים, במחש, מחש, תגר אותם. זה לא גדי ורקן אומר את זה. אני חושב שהדבר הזה רק יעשה טוב למשטרת ישראל, יעשה טוב, ההתנהלות של מחש עושה עוול לעשרות אלפי שוטרים ושוטרות שעושים את עבודתם נאמנה. בסופו של דבר, את כמנכ"לית חברה, תמשיכי להחזיק עובד שסורר? לא. את תפטרי אותו, תכניסי מישהו אחר. עכשיו, תראה, יש פה איזשהו קו. יש פה, בכחול לבן, הם מתנגדים לבדוק שוטרים, סליחה, שופטים, יחשבתי מנויות, ניגודי עניינים, לא משנה מה. הם מסרבים לבדוק מה קורה בפרקליטות. יש לנו יועץ משפטי שהפך להיות ממלא מקום פרקליט המדינה, והם גם מסרבים לבדוק את מה חשוב תחת סמכותם של משרד המשפטים. אז מה, יש פה קו אחד? זה הסיבה? הם חוששים לבדוק מה קורה בפקידות הבחירה במדינת ישראל? אני באמת לא מבינה מה קורה פה. אני לא מבין מאיפה לעמוד על הרגליים האחוריות בנושא הזה. אנחנו במדינת חוק. אנחנו עושים כל מה שהחוק במסגרת החוק. אם חבר כנסת וכל שר או כל עובד מדינה מתבקש להצהיר על ניגוד עניינים לפני שהוא נכנס לעבודה, מטבע יש לי כבוד אדיר לשופטי ישראל, ויש שופטים בירושלים, ויש שופטים במדינת ישראל, אבל השופטים גם הם לא מעל העם, והם לא מעל החוק. וכולנו, איך אמר אהרון ברק, הכל שפיק, הכל בדיק. זה אין לי, מלוא הארץ משפט, זה גם נאמר. אתמול הראינו כאן קטע בתוכנית הזו שלך בוועדה, לדעתי, לדעתי פנים והגנת הסביבה, נכון? כן. של השיח שלך שאתה אומר על הנוער שצריך למצוא לו חלופות מעצר, וגם על עצמך באופן אישי, שיכלת ללכת בנתיבים אחרים, היום אתה סגן שר, חבר כנסת, יכלת גם להיות במקומות אחרים. במדינת ישראל, מדינת היהודים, שעברה שואה, שעברה גלות, שאנחנו יודעים ביד ושם כמה שמות של ילדים שפשוט נרצחו, ואין כמובן השוואה בין זה, אבל אנחנו צריכים להסתכל איך אנחנו מגדלים את הנוער שלנו. ויש כאן נערים שהם החצר האחורית של החברה הזו, ונערים בני 14-18 לא אמורים להיות בכלא,
אלא אם כן למעט רצח, אונס, עבירות קשות שמתבצעות. צריך לתת הזדמנות. ילד בן 14-15 לא צריך להיות בכלא מספר אסיר, ויהיה לו צריבה לכל החיים. אז אני חושב שזה כשל, כשל קודם כל מוסרי, וכשל חברתי של המדינה הזאת שלנו. ואנחנו לא יכולים לאפשר דבר כזה. אני כסגן שר לביטחון פנים, גם השר אמיר אוחנה, אנחנו קיימנו על זה דיון, אני עשיתי סיור בכלא אופק, ונפגשתי עם שר המשפטים לשעבר פרופסור. שאגב צריך להגיד כלא אופק? כלא אופק, כלא ילדים. כן, אבל כמות האסירים שם ירדה משמעותית. ירדה משמעותית, אבל עדיין אני לא רוצה להיכנס לפרטי פרטים, כי זה חומרים מסווגים. אוקיי. יחד עם זאת... דיברת רק על מספרים, כן, לא... כן. ירד, אבל לא מספיק. בימים אלה אני מקיים פגישות כדי ללמוד את הנושא הזה. אתמול שוחחתי ונפגשתי בביתו פרופסור דניאל פרידמן, שר המשפטים לשעבר, השופטת דורנר, כן, השופטת דורנר שעמדה בראש הוועדה לנושא של כליאה ומעצר ותנאי המעצר בישראל. אני נפגש עם שרי חינוך לשעבר, עם אנשי רווחה, כדי ללמוד. וכולם תמימי דעים בגישה הזאת שלי, וגם השר וגם אני, אנחנו רוצים להביא בשורה, ובדיוק עכשיו אני מגבש את המדיניות שלי, ותפורסם בקרוב. אני חושב שכאנשי ציבור, יש רגעים שאתה אומר לעצמך, אני שמח שאני פה, למרות כל הרפש בפוליטיקה. ואם אנחנו עכשיו יכולים... יש רפש בפוליטיקה? כן, משהו כזה. ולכן אני מאוד מאוד שמח, אני אביא בשורה בנושא הזה ונפרסם אותה לציבור. נושא של נערים וילדים, אני חושב שילדים שכל העולם חרב עליהם, בחלקם יושבים על עבירות רכוש, למה? כי לא היה להם מה לאכול, אז הלכו פרצו, אז בסדר, מי מאיתנו לא עשה את זה שטות בילדותנו? אם היו מפשפשים בילדותנו בעברנו כשהיינו ילדים קטנים, כל אחד מאיתנו, כפי שבודקים חלק מהנוער בישראל, שזה הפריפריה, שזה האתיופים, שזה הערבים, למערכת מאוד קל לשלוח את האנשים האלה. לא, גם התפיסה השתנתה, אתה יודע. התפיסה השתנתה, אם פעם היה מדובר נוער בסיכון, כן, לא שקרה נוער בסיכון, אז תמיד הלכו לפריפריה, למגזרים מסוימים וזה, היום אתה מבין שנוער בסיכון זה משהו רוחבי לכל מדינת ישראל, זה נמצא בערים, גם מערים מבוססות יותר. אני היום, כשעשיתי ביקור, תדעת, אני לא רוצה לנקוט בזה, היו אנשים כמעט מכל המגזרים, מכל הקהילות, אבל כשאני מסתכל על זה, קודם כל אנחנו בחברים ב-OCD, אנחנו מתגאים בזה. מדינות ב-OCD בחלקם הגדול אין להם כלי על ילדים. בהולנד אין דבר כזה, בשוודיה אין דבר כזה. וכשאנחנו מסתכלים, גם כשיש, אנחנו רואים את התנאים שהם חינוכיים. אנחנו צריכים להתאים את הנישה ואת החינוך לשנת 2020 ולא לשנת 1950. טוב, הדברים ברורים. סגן השר, חבר הכנסת גדי יברקן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. אנחנו עוברים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים אליכם. מירי, עידן רול יצביע יותר מאוחר. יואל רזבוזוב. מרי, תצא, אתה נכנס. עכשיו מירי בפנים, ויואל קיבל מעטפה. טוב, מתי טוחפלד מצטרף אלינו, שלום מתי טוחפלד, ישראל היום. שלום. בוא תספר לנו, מה קורה במליאה? המתח בעיצומו. זה באמת מתח. ההצבעה נמשכת. כן. תראי, אני חושב שאנחנו ראינו כבר הצבעות לא צפויות כאלה, חשאיות. כן. שיש הצבעה חשאית, הח"כים מאחורי הפרגוד, נותנים לעצמם דרור. אתה יודע, שאלתי פה את חברי הכנסת, גם קארי, שאלתי אותו, אז הוא קרא לו חיוך כזה שאומר, אנחנו לא בטוחים לאן זה הולך. תראי, לא מזמן. היו בחירות חשאיות למבקר המדינה.
ואת זוכרת מה היה? פתאום התברר שחברי הכנסת הערבים עשו יד אחת עם הליכוד, והיה סיפור שלם, וזה היה לא צפוי. הדברים הם לא צפויים. לפעמים כן. הבחירות האחרונות לנשיאות, רובי ריבלין ניצח, הצבעה חשאית, זה היה צפוי. בחירות לפני כן לנשיאות, אז שמעון פרס ניצח, זה גם היה צפוי, אבל מה היה קודם לכן? נו, תזכיר לנו. שמשה קצב ניצח. נכון. מי האמין? זאת אומרת, הצבעה חשאית זה דבר שהוא... כמה סיפורים יצאו על ההצבעה הזאת אחר כך, על דברים שהיו מאחורי הקלעים. אז השאלה אם עכשיו אנחנו נראה התוצאות הצפויות, ניצחון של הקואליציה, כלומר... היה גם עם נאוה בוקר בפעם שעברה. נאוה בוקר שהפסידה. נכון, ואנשים שהצביעו בליכוד לחברת הכנסת נחמיאס ורבין בזמנו. כן. כן, כן, כן. אז היא הפסידה, הייתה מועמדת הקואליציה והליכוד, הייתה ממשלת ימין. כן. והיא הפסידה. ועכשיו אנחנו, אם הכל יתנהל כשורה, אז אנחנו נראה את אותה אסנת מרק חברה בוועדה. אם לא, הילד שקד. מה הסיכוי של הילד שקד? הוא לא גבוה בכלל. כן. הכל תלוי כמה, מה מידת הנקמנות של כחול לבן בנתניהו. וגם פה, אם היה מועמד שהוא היה למשל שמאלי יותר מאוסנת מרק, כלומר, את יודעת, איזה גדעון סער כזה, איזה אחד כזה ש... או מישהי שככה נתפסת או נתפס עוין לנתניהו בליכוד, לא בדיוק מהמחנה שלו, אני חושב שהיה פה ניצחון גדול לאותו מועמד, כי כחול לבן היו מתגייסים, והאופוזיציה היו מתגייסים רק כדי להביך את נתניהו, הילד שקד הרבה יותר קשה לעיכול. היא רפורמיסטית מדי בעניין הזה, היא שמרנית מדי, ולכן קשה להם להצביע לה. כלומר, במקום מסוים יעדיפו את חברת הכנסת אסנת מרק, הם יודעים את האג'נדה של שקד, מכירים אותה, הייתה פה שרת משפטים. בדיוק. והשאלה, אני חושב שהשאלה שאנחנו צריכים להפנות כולם, זה לנתניהו, לקחת שיקולים אישיים, כמו הפסילה הזאת של הילד שקד, ולהעדיף חברת כנסת חסרת ניסיון, אנחנו לא יודעים איך היא תתפקד. הרי זה לא רק הדעה. בוא נגיד שבדעה הם אותו דבר. אבל צריך גם ניסיון איך לבצע את הדעה, להוציא אותה לפועל. הוועדה הזאת זה מקום קשה, זה מקום פוליטי. אתה צריך להתמודד עם שופטים, אתה צריך להתמודד עם לשכת עורכי הדין. תשמע, יכול להיות שפשוט ראש הממשלה נתניהו, וגם גורמים אחרים בליכוד, לא בוטחים באילת שקד, מה? מה לא בוטחים? אבל היא באג'נדה, היא באותה אג'נדה. השופטים שהיא בוחרת זה שופטים שנתניהו יכול לסחוט את ידם עליו. אנחנו לא יודעים, אני מחכה כל הזמן לשמוע את אילת שקד, שיש לי הרבה הערכה אליה, מדברת על מנדלבליט ועל כל מה שהתפרסם לאחרונה. תודה. אמרת הכל. אבל זה ודאי לענייני שופטים. אמרת הכל. זה לבחירת שופטים, לא פרקליטים. לא, זה אותו קו. פרקליטים? תוכפל זה אותו קו. אם היא לא מדברת על היועמ"ש, יש סיבה, גם על שי ניצן בזמנו, אם היא הייתה לדבר, היא גם אמרה, בג"ץ זה כבר לא סניף של מרץ, נכון? הייתה אמירה כזאת. לא סתם החשדנות, היא התעוררה מצד ראש הממשלה נתניהו, כלומר... ובכל זאת, צריך לנהל קרבות. ונזכיר גם את חוק ישראל היום, ככה על הדרך, ברשותך. פה צריך לנהל קרב, וצריך לנהל קרב בוועדה, זה לא מי שנבחר, הוא מחליט. יש פה קרבות, באמת, קרבות פוליטיים קשים. וצריך למצוא את מי שגם יכול לנהל את הקרבות האלה. תגיד, אני מרגישה קצת שבגלל כל המשבר, בגלל כל החודש האחרון במשבר, ראינו תפקוד של משרד הבריאות ומשרד האוצר, עם השרים שעומדים בראש, קצת נהיה קל לחוות בראש ממשל נתניהו בתקופה האחרונה, נכון? ואנחנו מרגישים את זה מכל עבר. כן, אני חושב שאם מסתכלים על ממשלת המעבר, שנתניהו ניהל את המערכה הראשונה, בגל הראשון של התחלואה, הוא עשה את זה בצורה שהייתה ביקורות חיוביות, כלומר, אמרו, הנה, יש פה מישהו שמנהל את העניין. ועכשיו כשאנחנו בגל השני, וזה כבר לא ממשלת מעבר, וזו ממשלה שיש לה כנסת מפקחת, ויש לה עוד מפלגה שמפקחת גם היא, לא יודע איך לקרוא לכחול לבן, ופתאום הדברים תקועים, ופתאום שום דבר לא זז, וכמובן ראש הממשלה נושא באחריות לטוב ולמוטב, הוא גם זה שחוטף. לכן אגב, כשאומרים, מה פתאום הופכים את הכנסת לחותמת גומי, אפרופו מה שהיה השבוע בוועדת הקורונה, מה פתאום הופכים את הסליחה, אם יהיה בעיה, יפנו אליה, יפנו לחברת הכנסת שאשא ביטון, איך את... היא טוענת שכן, אגב, ברעיון שראיתי. יפנו אליה, בגללך יש גל שני, בגללך יש מונשמים, בגללך יש חולים קשה, יפנו לנתניהו. אז מי שנושא באחריות גם צריך לקבל את הסמכות, ועם כל הכבוד לכנסת היא מפקחת, והכל טוב והכל נכון, לשאול את השאלות הקשות זה כן, לבטל במחי יד כזה דבר, זה מרחיק לכם. אבל תראה, אנחנו רואים את המאמצים, אתה יודע מה? אפשר להגיד שהיה פה חודש שלא נוהל טוב. ממש לא נוהל טוב, בסדר? לא, בלי לעשות הנחות, לא נוהל טוב. ועכשיו אנחנו רואים ראש הממשלה נכנס, חזר לקחת את המושכות, גם בעניין הכלכלי, גם בעניין הבריאותי, ובסופו של דבר, אנחנו רואים את המחאות שלא שומרים מרחק, כמו מסיבת הדבקה אחת גדולה, אנחנו רואים ששומעים, שמענו אתמול שבתל אביב, מה שהיה במוצאי שבת כבר ידוע שם, על מאומת קורונה שהיה באותה מחאה,
גם מה שעשתה יפעת שאשא ביטון, שלדעתי ייגרם פה נזק גדול, מה זה היא עשתה? זה ועדה עשתה, לא רק היא עשתה, עוד אנשים שהצביעו שם חברי כנסת. בסופו של דבר, עם כל הניסיונות, אנחנו רואים שבדברים הגדולים, לא מקפידים על ההנחיות, והקורונה הפכה להיות כאילו סוג של הזיה, כאילו סוג של רק מופרעים מאמינים בקורונה הזו. כן, קונספירציה שעלתה על גדותיה. נשמע, ככה זה מרגיש. נכון, אבל נתניהו הפך לשק חבטות, מי שראה את ההפגנה אתמול בירושלים, אי אפשר היה להתנער מהתחושה שפשוט הדברים שאנחנו רואים שיוצאים עכשיו החוצה, הם לא קשורים לא לקורונה, ולא למצב הכלכלי, ולא לשום דבר מהדברים האלה, אפילו לא ברמז. אין קשר. אמרו שהם ייאוש, שהם... הייאוש הזה הוא כבר 10 שנים של אותו מחנה, של אותם לובשי חוצות שחורות, שכל פעם גם מחליפים בגדים, כי כל פעם זה בא בלבוש אחר. גם שמענו עכשיו על דפני ליף, שהיא תעוררה, מה? כן, דפני ליף חזרה. חזרה. Welcome. אז כולם חוזרים, וכולם אותו דבר, וזה מעגלים שהם פשוט כל הזמן מזינים את עצמם, בסיוע התקשורת, בסיוע הגורמים פה בכנסת, שהם נותנים תחושה שצריך לעלות על הבסטיליה, עם לפידים, יום הבסטיליה היה אתמול. אז נתניהו זה לא נתניהו, זה לואי ה-16. אתה הצלחת להבין? אתה הצלחת להבין את האמירה של לעלות על הבסטיליה? מה זה אומר? כאילו, לא, בוודאי, לא. הרי... תסביר לי. נתניהו, שהוא, ואני ואת לא נאהב את זה, אבל הוא מגן הדמוקרטיה מספר אחת כאן בארץ. הוא זה שלא נתן שיחקרו שופטים שבוע שעבר. הוא זה שלא נותן שימנעו ממפגינים נגדו לבוא ולהפגין. הוא אומר את זה, אם אני אעשה את זה, אז יגידו שאני בניגוד עניינים, ולכן הוא מאפשר. הוא מגן לדמוקרטיה מספר אחת, אבל הקמפיין שמתנהל פה 10 שנים, זה שהוא הדיקטטור, ושהוא זה צריך לקחת ממנו את השלטון, כאילו הוא לא נצח בבחירות 10 שנים, כאילו הוא נטל את השלטון בכוח, הוא ומשפחתו, ולכן כל הביטויים האלה, צריך להוריד את הפסלים שלו, צריך להעלות עם לפידים, צריך להתקומם, אסור לשמוע על החוקים, החוקים שהוא אומר הם לא לגיטימיים, כך אמר חבר כנסת מיש עתיד, כאן בבית הזה, בית המחוקקים, לא צריך להקשיב, לא צריך לשמוע, כי זה דיקטטורה, זה הקמפיין, הפך מוחלט מהמציאות, אבל זה חלק כמובן מהמסרים, ואתמול ראינו את השנאה היוקדת, הלפידים היו בתוך העין, יצאו להם מהעיניים של השנאה של אלה שהפגינו שם. טוב, הערכה שלך איך זה יסתיים היום? הערכה שלי, אני עדיין אלך על הקו הבטוח, שמי שנצח זה המועמדת של ראש הממשלה. חברת הכנסת אסנת מארק. אני הייתי מקווה אחרת. כנראה שזה באמת עדיף לכל הצדדים, כמו שאתה אומר. אבל זה מה שיקרה. זה כנראה. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לראות קטע מהמליאה ששודר היום. חבר הכנסת אופיר סופר מימינה גם התייחס לאותה מחאות, גם איזשהו עימות עם חבר הכנסת מיקי לוי. יש שם קטע שאומר לו, חתיכת, והפסיק. מעניין, בוא נראה את הקטע. כן, בוא נראה את הקטע. שלום, חצי. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, אני רוצה להגיד דברים שאני מרגיש שחשוב לומר אותם היום. אני שמח שנמצא כאן שר החוץ. חסר לי מאוד. רבותיי, אי אפשר לשמוע את הדובר, בבקשה. חסרה לי לאחרונה מאוד הנוכחות של ראש הממשלה. ראש הממשלה וראש הממשלה החליפי. התחושה באמת זה שהמדינה לא מנוהלת ושאין שום תוכנית. פעם כל מדינת ישראל, כל אזרח ידע לבוא ולהגיד, צריך ליישר את העקומה, כי כולם הם חלק מהמאבק הזה. וכרגע התחושה של אזרחי ישראל רבים שהמדינה באמת לא מנוהלת, ושההפקרות חוגגת, ושאנחנו עומדים על סף אנרכיה. אז אחד, אני אומר את הדברים האלו. אבל אני כן רוצה לומר שקורה משהו מאוד מאוד מסוכן בהפגנות, בתמיכת ובעידוד התקשורת. זה התחיל באירוע של תת אלוף אמיר אשקל שקיבל כיסוי מקצה לקצה, האדם מטורפת. כן, אני אענה לך תכף מיקי, בדיוק למה לא. אני לא חיפשתי אותך אתמול בהפגנות בבלפור, אבל אני מניח שיכלת למצוא את עצמך שם בצורה טבעית. כי אצלכם ביש עתיד יש חבר כנסת שקורא לאנרכיה, אבל הוא עושה את זה כי הוא הולך בדרכי אבות, כי יאיר לפיד, הוא עושה את זה כי הוא הולך בדרכי אבות, כי יאיר לפיד הוא הראשון שקרא לאנשים שלא להישמע להנחיות משרד הבריאות, כי הוא הראשון שקרא לאנשים ואמר להם שמדובר פה בקונספירציה עולמית. אז חבר'ה, תפסיקו עם ההתנצלויות. המצב היום הוא כבר לא משחק ילדים. לא, זה לא משחק ילדים. האנרכיה פה, ועיבוד השליטה, ועידוד השנאה, והקריים מיניסטר, והדגלים השחורים, כל זה חוצה כל גבול. כל זה חוצה כל גבול. אפס מנהיגות.
וזה מקצה לקצה, צריך להגיד את האמת. אפס מנהיגות, וזה מקצה לקצה. חוסר אחריות, פשע. אתה רוצה שאני אדבר איתך? אז מה אתה בא ותספרו אחר כך על הטרגדיות? כן, אפס מנהיגות. חתיכת. תשמור, תשמור, בדיוק לזה אני מתכוון. חבר הכנסת לוי. בדיוק לזה אני מתכוון. בדיוק לזה אני מתכוון. תודה רבה. טוב, אלה הדברים שחבר הכנסת אופיר סופר, צריך להגיד, הזעקה נשמעת, גם עסקנו כאן בדברים בעניין המחאה האמש. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים אליכם. חזרתם אלינו לזמן כנסת, שלום לארי גלר, מה העניינים? אהלן, איזה כיף לראות איך אותך פה. איך אתה מרגיש? סטנדרטי? פלוס, כרגע היית איתך. היית אתמול בחזית. מה זה בחזית? לרגע הרגשתי חייל אחרי שלא עשיתי צבא, זה היה, זה פיצה אותי, כן, על ה... כן, כן. אחלה דבר לערוץ 20. לערוץ 20, נכון, לא, יש הרבה דוסים והם סורדים, כאילו יודעת, הם... מסתכלים על המהות, לא על ה... נכון. צופים עניינים יש לנו גם. בדיוק. היית אתמול במחאה, יחד עם שמעון ריקלין, אגב, דיברתי עם שמעון ריקלין אחר כך, הוא היה נשמע... זה היה כאילו אתגר נפשי. ככה שמעתי עליו. כן, טוב, האתגר הנפשי התחיל עוד לפני, אבל אני חושב שדווקא כאילו חשבתי שהוא סיים אותו מעולה, כי ריקלין כאילו באיזשהו צעד כזה אינסטינקטיבי, תוך כדי תנועה, החליט ללכת לקהל שהוא נורא חשש ממנו בהתחלה, יחד עם המצלמות ועם כל הדבר הזה. והוא קצת כאילו, הוא פשוט לקח את כל האנרגיה המטורפת הזאת, ומינף אותה לרייטינג של 20, אז נדמה לי שבמובן הזה זה סגר לו את החששות. כן, אבל עדיין זה היה קשה, ראיתי שאתם צורכים שם, שלא שומעים אתכם, שמקללים, ש... צריך להגיד, לא הזכרתי פה בשידור הזה, דינה דיין, שהיא מתארחת אצלנו המון בערוץ 20, והיא אשת שמאל, אבל חברה יקרה, ו... אז רשמתי לי, זה בדיוק בנקודות, כן. טוב, תראי, זה בדיוק, תספר מה קרה לדינה דיין, למי שלא... זאת הייתה אווירת כדורגל, אין ספק, זאת אומרת, כמו כל מגרש עמוס ומלא באנשים, האדרנלין והתיאטרף היה בשמיים. עכשיו תראי, אז ככה, בוא נתחיל מהנקודה של דינה דיין. באמת דינה דיין הגיעה למשדר והתראינה וככה הסבירה שהדבר הזה הוא חלק מהמחאה של אנשים שאין להם אוכל וזה מוצדק ונתניהו וכל המילים האלה. ואני ככה, וגם שימו, ניסינו להבין כאילו קצת יותר, זאת אומרת כאילו תנמקי, אוקיי, מה, כי אנחנו לא מסתכלים לאחור ולא רואים פה את אותם רעבים ואת אותם מסכנים. והיא הסבירה, לא, אתם לא מבינים ואתם לא מודעים ואתם לא זה ואתם לא רואים. ואז אחרי שעתיים, אוי אוי אוי, זה כאילו בזן טין טין טן, וירקו עליה וקצת היא ככה כנראה... הייתה ניסרת מאוד. בדיוק, כן, והיא פתאום כנראה קצת הבינה את מה שבעצם אנחנו שאלנו, לא משהו שאמרנו, אבל שאלנו על הפער בין מה שהיא אמרה לבין הקהל שראינו שם. ותראי, יש עוד משהו שככה עלה וצף לאורך היום הזה, אתמול. כולם ראינו את הכמות של האנשים ואת הזעם ו... צריך להסתכל קצת ונשאלה השאלה גם איפה הימין שעמד שם ממול, ואני חושב שהתשובה הכי טובה לאיפה הימין הייתה שהימין פשוט, הימין, החרדים, המיעוטים האלה שנמצאים בזה, פשוט השתלט על רחביה. רחביה היום שהוא גר בה, הוא מתגורר בה, הוא חי בה, השכונה היא כמעט בדמותו, אותה שכונת אליטה שתמיד רצינו, הדביקו כשם נרדף למערכת המשפט, אז אמנם הם הפגינו, אבל בעלי הבית במקום הם אנשי הימין, ולכן, כאילו, את יודעת, עם כל האווירה וכל הרעש, בסופו של דבר אנחנו אוהבים לספור את ה... סופרים את הכסף במדרגות, או בקלפי, כן, או ב... כן, אבל בחייתה לי כזאת אלימות, באמת. לא, זה כבר משהו אחר. כן, זה, כן. המופרעות שהייתה שם היא לגמרי נכונה, כן, אבל, כן. את יודעת, בסוף טוב. זה בפרופורציות, בדיוק. תקשיב. עכשיו אני רוצה ככה, נפנה לקטע הבא. היה קטע מאוד מעניין היום. עודד פורר הוא יושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת. אתה זוכר שהיה על זה הרבה רעש. יש שש חברות ועדה, חברות כנסת, והוא עומד בראש. בסדר, מסתבר שהוא מנהל שם את העניינים ביד רמה. היום הגיע אליו גם עובדת סוציאלית, שתכף נראה מספרת על הקשיים הבאמת בלתי נתפסים של איך עובדת סוציאלית צריכה להתמודד עם כל הדבר הזה, וכרגע הם עדיין בשביתה, ששוב, מי שנפגע זה השכבות החלשות, הם דורשות שכר הוגן, הם דורשות תקנים וכו'. וגם הכסף, איפה הכסף מה שנקרא, פקיד ממשרד האוצר עולה לדיון בוועדת הכנסת, ואני מזכירה לך שהיה מקרה דומה עם גפני לפני שבועיים, ולא נותן תשובות מתי עובר הכסף וכמה מדובר. לא נותן תשובות. חבר'ה, כמה כסף מדובר. פורר, חבר הכנסת פורר, ממש נוזף בו. בוא נראה את הקטע הזה.
הבריאות למשרד הרווחה. מתי משרד ממשלתי מוציא ועוד עובדי רווחה לחל"ת? מוציא בתקופת משבר חברתי. כשאפשר, כשהוא יכול לחסוך כסף. ממש, זה... הנה, אמרו לה, אל תעני בלילה, אז לא יהיו לך מקרי חירום. זה יעלים את מקרי החירום של הנערה. היא לא תעני לה לטלפון, היא לא עברה עוני. אפשר גם... משה בחודש מאי אמר לי נציג אוצר שנגמרה הקורונה, אז למה צריך לתת סיוע יותר... גם אפשר לא לבדוק חולי קורונה, ואז גם לא יהיו חולי קורונה בישראל. זה גם לעצום עין, זה תמיד טוב. זה חד משמעית המשמעות של זה. המקרי החירום הם... אקוטים, נוראים. אני עשיתי בחודש האחרון לעבודה שלי, אני עשיתי 35 שעות נוספות בסופי שבוע ובלילות, בליוויים לחדרים פסיכיאטריים. ליוויתי צעירה במצב אקוטי למיון פסיכיאטרי באמצע הלילה כשהיא ניסתה לקפוץ לי מתוך הרכב. מור. מור מה? נהרי. המקרים הם אינסופיים. אנחנו, באמת, אני אפילו חוששת להעלות פה את המקרים, כי באמת הטראומה רק של לדבר את הדברים האלה. אני לביתי צעירה שפגעה בעצמה בצורה כל כך אנושה שהייתה צריכה לעבור שחזור לשני גידים בידיים. המצבים הם הפכו להיות, אני לא ראיתי, אני 5 שנים במקצוע, אני לא ראיתי כאלה מצבים אקוטיים כמו שאני ראיתי ב3-4 חודשים האחרונים. אני לא ראיתי פגיעות מהסוג הזה, אני לא ראיתי עוצמות של פגיעות שצעירה אומרת לי, אבא שלי פירק אותי במכות עם מחבק ואני מפחדת לגשת לבית חולים כי אני מפחדת מהקורונה ואין מי שייתן מענה ואני יושבת בבית בחל"ת וצריכה להחליט אם אני הולכת עם הילדה הזאת לבית חולים כרגע כדי שהיא תקבל מענה או שאני נותנת לה לגשת לשם לבד. האם אני מבוטחת על הדבר הזה? האם אני מקבלת תשלום על הדבר הזה? האם אני אקבל שעות נוספות על הדבר הזה? האם אני מתנדבת כרגע? האם אני עובדת? איזה סוג של מענה אני יכולה לתת? השביתה הזאת, אם אנחנו לא נצא לשביתה הזאת, זה לא אחראי מצידנו להמשיך לעבוד במציאות כמו שהיא היום. זה לא אחראי מצידנו ללוות נערות וצעירות כשאנחנו לא יודעות אם אנחנו מבוטחות בתוך הסיטואציה הזאת, אם מקבלת עליה כרגע תשלום או שאני לא מקבלת עליה כרגע תשלום. זה לא אחראי מצידי להמשיך לנהל מסגרת שאני לא יכולה לתת בה מענה מקיף לנערות והצעירות, שכולנו גם יכולים ביחד לנסות להבין איך קורה מצב שיש היום כל כך הרבה נערות וצעירות במדינת ישראל שהן נמצאות בזנות, ומה היה קורה אם השירותים האלה היו מתוקצבים מלכתחילה והיו פוגשים אותם בתחילת רצף הסיכון והיו מצילים אותן בתחילת רצף הסיכון. והשביתה הזאת היום היא המחויבות שלנו. אני ליוויתי מטופלות שנרצחו. אני ליוויתי מטופלות במצבים מאוד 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 אקוטיים. המחיר שאני משלמת ביום יום שלי הוא מספיק גדול כדי שהוא לא יהיה המחיר הכלכלי שגם ייכנס אליי הביתה מעבר למחיר הנפשי שאנחנו משלמות בתוך המצבים האלה. תודה מאור. תבוא ותגיד מספר. תבוא לפה ותגיד מה ההצעה התקציבית שלך. בוא. אתה נמצא פחות מחודש ליום שאתה צריך לאשר את התקציב בכנסת, ואתה לא אומר לי פה כמה אתה הולך לשים סכום? אתה יודע, אפילו לא בין לבין. תגיד לי, זה יעלה בין שקל לעשרה שקלים. כמה זה הולך לעלות בתקציב המדינה? מבקש את הכנסת לדעת מהממשלה מה הפערים התקציביים, מה הפערים התקציביים ביניכם לבין איגוד העובדות הסוציאליות, בעלויות. מה הפערים התקציביים? מה המינימום שאתה מוכן, או המקסימום, שאתה אומר, זה המקסימום שאני מתכנן לתת, מה המינימום ש... אני רוצה לדעת מה הפער. אתה מסרב לתת לי את הנתון הזה? אני לא מסרב לתת לך נתון, כבוד היושב ראש. אתה מסרב, עד לרגע זה, אני כבר רבע שעה מדבר איתך, לא נתת לי נתון אחד, רק סיבובים וסיפורים. טוב. חבר הכנסת עודד פורר פשוט נוזף בפקיד האוצר. אנחנו רוצים לדעת מה הסכומים. תשמע, הם מגיעים לוועדות הכנסת בלי תשובות. זה הזוי. יש איזושהי תחושה שזה לא בפעם הראשונה שהפקידות לא מגיעה מוכנה, ובעיקר אין מי שאוכף את העובדה שהיא לא מגיעה מוכנה. היא לא מגיעה מוכנה? ואיפה... או שהיא, אתה יודע, מקטינה ראש, לא באמת... מנסה להרבב את הנבחרים. זה לא משנה, כי מבחינת הנבחרים זו אותה תוצאה, ואת התוצאה הזאת הם צריכים לשנות. עכשיו, יש איזושהי אווירה של ייאוש כללי קצת בבית הזה, זאת אומרת, מההתנהלות של הפקידים ובכלל, ואני חושב שזה הזמן של המנהיגים פה בבית, של יושבי ראש הוועדות וחברי הכנסת, לא לפחד, להיות אמיצים, לגשת לבות את הפנדל לשער, לקחת את האומץ, לקחת את התעוזה, ופשוט ללכת לבות לשער. וללכת לבות לשער במקרה הזה של עודד פורר זה לדרוש תשובות, ואם הוא לא יקבל אותם אז בפעם בא להיות יותר, להטיל סנקציות ומה שניתן בהקשרים שלו. וכנה לגבי גפני, וכנה לגבי יעקב מרגי, וכנה לגבי יעקב אשר וכל יושבי ראש הוועדות האחרים. חברים, אין לכם שום טיעון למה לא להיות, למה לא לקחת את הסמכות שניתנה לכם וליזום תוצאה בסופו של דבר שתביא לציבור. אתה יודע מה אמר היום גפני בוועדת כספים? היה דיון בוועדת כספים, הגיע לוועדת כספים, שאול מרידור.
ראש אגף התקציבים, שאול מרידור הגיע לוועדת כספים. אמר לו גפני, ככה הוא הגדיר את זה, ענקי משרד האוצר וננסי ועדת כספים. ככה הוא הגדיר את זה. זה לא סתם ההגדרה הזאת, וזה כמובן נאמר בציניות, כי זו התפיסה שיש. יש פה ענקים במשרד האוצר, פקידים, ויש פה את הננסים בוועדת כספים שהם כמו החותמת שלהם, זה מה שהם מצפים. תעבירו, תעבירו, זה החותמת. ככה זה מתנהל, ולא סתם הכעס של חבר הכנסת פורר, וגם אנחנו זוכרים את שפיגלר, אחראי לביטוח הלאומי, מנכ"ל הביטוח הלאומי, בשבוע שעבר, כועס, כועס, כועס על שאול מרידור, על האמירות שלו. אז אני, הבטים ליין בסוף כאילו של הדבר הזה הוא שכאילו בסוף הדרישה של הציבור, של תקשורת, של כולנו, צריכה להיות מחברי הכנסת. אם לנו אין דרך לבקש משאול, לדרוש משאול מרידור, ולכן הדרישה צריכה להיות לחברי הכנסת, ועם כל הכבוד לגפני, הוא לא יכול להגיד אנחנו הננסים והם הענקים, הוא צריך לשנות את המשוואה. הוא אומר את זה בציניות, כי ככה זה נראה שזה מתנהל, הם באים, טוב, זה מה שאנחנו רוצים, יאללה תעבירו. אבל אמירה כזאת משלימה עם המציאות, ומאדם כמו גפני, אמנם את יודעת, לא האדם הכי גבוה בישראל, אבל פצצת קריזמה, אנחנו מצפים ממנו להשתולל על הדבר הזה ולהביא לשינויים, ואם לא, האחריות וההצלחה או הכישלון הם שלו. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אנחנו חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו עוברים למליאת הכנסת, חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, עכשיו מכחול לבן נואם במליאה. בלי משאבי קמפוס, ובקמפוס עם עצמם אתם שואלים, הבלגן חוגג. 10% מהבחינות הוחרגו מצב בריאות העם, זאת אומרת שהם מתקיימים פרונטלית בקמפוסים. עכשיו, לי לא סיפרו שסבבה שרק 10% מהסטודנטים ידבקו בקורונה, אבל ניחא. מלא היו מפרסמים רשימה של 10% מהבחינות שמתקיימות בקמפוסים וגומרים עניין. אבל לא כך הדבר, חבריי. ראשי האוניברסיטאות מתעקשים שלא לפרסם את המידע, ועולה חשד סביר מאוד שלא בדיוק מקפידים שם על המכסה המאושרת, אלא אלא בבאלה. בנוסף, פיזור ומידור בין משרדי ההשכלה הגבוהה, הרווחה והאסורים, בין אגודות למוסדות, תווים סגולים וברודים ובכל צבעי הקשת, כשטובת הסטודנטים לא בדיוק עומדת לנגד עיני מקבלי ההחלטות. שוב, כי ממשלת ישראל פשוט לא סופרת את הצעירים במדינה. נתניהו וגנץ יוצאים מנקודת מוצא מקוממת והזויה, שבגלל שאנחנו צעירים, אז יש לנו עוד הרבה שנים לחיות, ולפיכך מקובל שנקרוס חברתית וכלכלית, יהיה לנו עוד זמן להשתקם. בניגוד לממשלת ישראל אגב, ויושב פה השר אמסלם, במדינות אחרות ברחבי העולם זיהו את המצוקה של הסטודנטים והצעירים. יותר מכך, הם הפנימו, אדוני השר, שאם הצעירים יקרסו, כל המשק כולו יקרוס. תוכניות הסיוע שמוצעות לצעירים ולסטודנטים במדינות רבות בעולם עומדות בניגוד מובהק למצב העגום בארץ. אדוני היושב ראש, אור לגויים אמרנו? אמרו מעתה, הממשלה לא סופרת את הצעירים במדינת ישראל. תודה רבה לחבר הכנסת יוראי להב הרצנו. אני מניח שהדוקטור אבשלום קור ישמח לקחת את השלוש דקות הללו ולעשות בהם שימוש עם המינוחים בלועזית גם כן שצירפת. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, ברשותך גברתי, שלוש דקות. כולנו כבר יודעים שמשבר הקורונה הביא איתו השלכות כלכליות חברתיות מאוד קשות. כולנו כבר יודעים שכאשר הקורונה תעזוב אותנו ונוכל באמת לחגוג שהצלחנו וניצחנו את המגיפה הזו, נשאר עם ההשלכות הכלכליות. אי אפשר להתעלם מהעובדה שכל הסטטיסטיקות מובילות למקום אחד, שהצעירים והנשים הם עיקר הציבור שנפגע כלכלית מהמגפה הזו. אי אפשר להתעלם מהעובדה שהסטודנטים, 300,000 סטודנטים במדינת ישראל, אף אחד לא חשב
שצריך לחשוב על איך הם יעברו את התקופה הזו. סטודנטים מתחילים להתקשר ולהגיד, אנחנו לא יודעים אם להמשיך להחזיק את הדירות שהזכרנו כדי לגור ליד האוניברסיטה. הסטודנטים הערבים, כולם כמעט, לא חיים באותה עיר איפה שיש את האוניברסיטאות, וכולם או שהם נסעו, ולרוב או שהם הזכירו דירות כדי גם שאולי תהיה להם הזדמנות לעבוד כמה שעות ולסבסד לעצמם את העלויות של הלימודים והמחיה. רוב הסטודנטים הערבים מגיעים גם כן, ואולי חלק גדול מהם, ממשפחות עניות, שהם מנסים לשבור את מעגל העוני הזה על ידי רכישת לימודים והשכלה גבוהה, וכדי שיצאו באמת מהמצב. מה אנחנו אומרים להם? אתם לנפשכם? אתם לא תקבלו שום עזרה מהמדינה. הם הוציאו לחלטים או פותרו מהעבודה, או שעבדו ממלי עבודות מזדמנות ואף אחד לא פיצה אותם על העובדה שהם לא עובדים עכשיו, אם זה במלצרות, אם זה בתיירות בבתי מלון וכולי וכולי. אז מה בעצם אנחנו אומרים להם? היה סקר לפני כמה ימים שאמר 70% מהסטודנטים הערבים שוקלים להפסיק את הלימודים שלהם באוניברסיטה. כלומר, אנחנו נאבד אותם. ברגע שהם יפסיקו את הלימודים ויצאו לשוק כדי לחפש עבודה ויתחילו במעגל הזה, אנחנו נחזיר אותם למעגל העוני. ובינתיים, המדינה לא חושבת שצריך לפצות את הסטודנטים האלה. מעל לכל, יש סטודנטים שעבדו 3 שנים. טוב, אלה הדברים במליאה, צריך להגיד, יש בעולם האקדמיה, אני מתייחסת לדברים של יוראי להב הרצנו, סערה בעולם האקדמיה, גם מה שקרה עם אתמול ההתפטרות של פרופסור רובין מוועד האוניברסיטאות. אנחנו עכשיו נעבור לראות קטע, דיברנו קודם על ועדת החוקה בעניין קרן וקסנר, נעבור לראות קטע עכשיו שהתקיים היום בוועדת החוקה, יאיר גולן מדבר על קרן וקסנר, שימו לב לדברים שהוא אומר. צר לי שהנושא הזה בכלל מגיע לדיון בוועדה בכנסת. אני בוגר הקרן, שנת 2002-2003, יצאתי ללימודי הקרן הזאת, הישר מכיבוש רמאללה. עברתי דרך בית המלון, כבר לא גר בבית. שחרור, לא כיבוש. עברתי דרך בית המלון שבו התגוררנו, שהייתי שם יום, ואחרי זה עליתי על המטוס, הישר מכיבוש רמאללה. אני רוצה לומר לך שבניגוד למה שאמר עמיתי עידו נחושתן, המקור לדיון הזה הוא לא אי הבנה ולא טעות, אלא זדון ושיקולים פוליטיים זרים. אני רוצה לומר לך שהתמיכה של קרן וקסנר בחניכים היא אכן נדיבה, אבל לא רק אני, אלא רבים מהסטודנטים שנשלחים לחו"ל פותחים את חסכונות על מנת לממן את השהייה בבוסטון. אני הוצאתי 10,000 שקלים כדי לממן את שהייתי. טוב, אלה חלק מהדברים שנאמרו היום בעניין קרן וקסנר. היה שם דיון סוער, 1:20 בנושא הזה, אופוזיציה מול קואליציה, אבל הרחבנו בנושא. שלום לחבר הכנסת אבי דיכטר, הליכוד. שלום רב. תשמע, בוא נתחיל דווקא בחוק הלאום, נכון? היה היום ניסיון לבטל את החוק. הייתי אומר, הייתה בעיניי תקלה לאומית, שבה מפלגה ישראלית שאמורה להיות ציונית כמו מרץ, מעלה הצעת חוק לבטל את חוק יסוד הלאום, שעבר כזכור ברוב של 62 חברי כנסת. זה שהרשימה המשותפת הערבית ביקשה לבטל, זה אנחנו כבר רגילים, מבחינתם הם רוצים שתהיה כאן מדינה ערבית עם רוב ערבי, ולולא חוק הלאום הם היו פועלים כדי שזה יקרה, להביא לכאן בזכות חוק השיבה, מה שכך חוק השבות שלהם, להביא לכאן רוב ערבי, זה כמובן לא יקרה, חוק לאום, חוק יסוד הלאום בולם את זה, יבלום את זה לנצח. ההפתעה הייתה שמרץ הביאה את ההצעה הזו. אתה באמת מופתע? אני תמיד תוהה כמה נמוך המפלגה הזו יכולה לרדת וכמה היא מאבדת את הצביון הציוני שלה. היו לזה תקדימים. אני מזכיר לך שכשהעברתי ביחד עם אלעזר שטרן את החוק של קיזוז משכורות מחבלים מהכספים שעוברים לרשות הפלסטינית, העברנו אותו ברוב מוחץ
קואליציה ואופוזיציה, 87 חברי כנסת הצביעו בעד החוק שלנו. 87, אין לזה תקדים. 15 הצביעו נגד. מי היו ה-15? הרשימה המשותפת הערבית ומרץ. ולכן כשאתה רואה את מרץ עושה מהלך כזה, זאת אומרת, כשמצביעים נגד החוק שלנו, מצביעים בעד תשלום משכורות למחבלים שרצחו ישראלים או רצחו אנשים בישראל. זו המשמעות היחידה שאני מבין. אבל כשהגענו לחוק יסוד הלאום, בהסתייגויות, מכירה את הנוהל בקריאה שנייה, מצביעים על הסתייגויות, ומבין אלפי ההסתייגויות הייתה אחת שצדה את עיני. ההסתייגות הוגשה על ידי מרץ, ואומרת כדלקמן, מבקשים להחליף את המנון התקווה באינטרנציונל. נכון. אני אומר לך, את מחייכת, נכון, ואני שואל את עצמי, האם אנחנו צריכים לקחת אותם ברצינות, או כמו שהם אמרו, אבי זה רק גימיק. ואני אמרתי לתמר זנדברג, אז ראשת מרץ, אמרתי, זה בעיניי לא גימיק, רק מהסיבה הפשוטה. כשאת תמר זנדברג נבחרת לראשת מרץ, בתום טקס הפאר של ההכתרה שלך כראשת מרץ, הקהל עמד ושר את ההמנון, לא את התקווה, את האינטרנציונל. נכון. ולכן אני רואה בזה משהו עמוק הלאום. מאוד. אז בוא נחזור לחוק הלאום. ניסו היום להציע הצעת חוק שתבטל, כמובן שהדבר הזה, לא, אין לזה בסיס, אבל אתה יודע, אנחנו מסתכלים על זה, נבחרי הציבור לא יצליחו לבטל את חוק הלאום. מה יקרה בבית המשפט? בית משפט העליון, לדעתי, לא יהין לשים את ידו על חוק יסוד מסדר גודל שכזה. אז למה הוא דן בו? אני חושב שהם טעו בכך שלא זרקו את זה על מדרגות הרבנות, מה שנקרא, על מדרגות בית המשפט העליון. אני חושב שעצם הדיון שלהם בחוק יסוד, יש בו טעם לפגם במערכת היחסים בין הרשות השופטת לרשות המחוקקת. אבל העובדה שהם קבעו דיון על, למיטב זיכרוני, קרוב ל-20 עתירות, היא בעיניי תקלה בפני עצמה. ביום שבית המשפט העליון יתחיל להכניס את ידו ולבחוש בתוך חוקי יסוד, אלה לא חוקי יסוד אדמיניסטרטיביים, ששם, גם שם הם לא אמורים לדחוף את ידם, אבל את יכולה לומר, אולי נפל איזשהו פגם, שחוקי יסוד אדמיניסטרטיביים אנחנו מתקנים פה בשלוש קריאות ביום אחד, לעתים. חוקי יסוד מהסוג הזה, כמו חוק יסוד כבוד אדם וחירותו, חוק יסוד חופש העיסוק, חוק יסוד הלאום, אלה חוקי יסוד תשתיתיים, ערכיים, אלה לא אדמיניסטרטיביים. ולכן אני לא מעלה בדעתי שבית המשפט העליון יעז להיכנס לדבר הזה. זה יעורר מלחמה לא סימפטית בין שתי הרשויות, וטוב שכל רשות תבין את מגבלותיה ואת גבולותיה. ועדיין בג"ץ החליט לדון בעניין, כפי שאמרנו. זה מעיד המון על, על מה, ש, מה שהולך להתנהל בעניין הזה. תראי, קריאת תיגר מסוג כזה על הכנסת, יש לה משמעויות ומחירים שאני לא חושב שהכנסת רוצה להיכנס לזה, ואני לא חושב שבית המשפט העליון ירצה להיכנס לזה. עצם העובדה שהיום הוגשו, אגב, לא הצעת חוק אחת, אלא הוגשו שלוש הצעות חוק, שתיים של הרשימה המשותפת ואחת של מרץ. של מרץ. זה אולי מקטלג, זה אולי מקטלג את מרץ בשמאל הקיצוני הפוליטי במדינת ישראל. אני לא מופתעת, אולי אתה מופתע, אני לא מופתעת. חבר הכנסת אבי דיכטר, ליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, ערב טוב. אנחנו עוברים למסיבת עיתונאים של השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה. שרים וחברי כנסת, ראשי רשויות ונבחרי ציבור, עיתונאים ומובילי דעת קהל, שלחתם לי הודעות, הראיתם לי סרטונים, בצפייה בחלק מהם ליבי התכווץ ממש. אני פועל יחד עם צמרת המשטרה כדי לתקן את הדרוש תיקון, וישנם דברים הדרושים תיקון. זה בלתי נמנע כאשר החיכוך בין האוכלוסייה האזרחית לשוטרים עולה באופן משמעותי כל כך. אומר זאת באופן ברור, אין מקום לשוטרים אלימים במשטרת ישראל, ואני מצפה שהמקרים המתאימים יטופלו במלוא חומרת הדין על ידי המפקדים. הסיבה שאני מדגיש את המפקדים היא שאין לי אמון באפקטיביות של מח"ש אשר במשרד המשפטים. עוד כשר משפטים העברתי החלטת ממשלה נגד עמדתו של היועץ המשפטי לממשלה להקים ועדת בדיקה ממשלתית למח"ש. ראיתי רבים מכם, אחי החרדים, המגנים בכל פה נאצות נגד השוטרים,
כמו גם זריקת חפצים, הבערת פחים וקריאות נוראות כגון נאצי שראינו בימים האחרונים. אני מברך על הגינויים הללו. זו אינם דרכם של רוב הציבור החרדי. הרוב המוחלט של השוטרות והשוטרים עושים עבודתם נאמנה ונאבקים בפשיעה, בטרור וכעת גם בהתפשטות נגיף הקורונה תוך הקרבה וסיכון עצמי כלוחמי החוד של מדינת ישראל, והם ראויים לכל הכבוד וההערכה. אף אחד מהם לא התגייס למשטרה כדי לאכוף חקיקת קורונה, הם נושאים במשימה הלאומית הזאת לא כי זה מה שהם אוהבים לעשות, אלא כי זה מה שחובתם לעשות כאוכפי חוק. אלה ימי בין המצרים והם מועדים לפורענות. שמרו וישמרו, זכרו שהשוטרים אינם מחליטים לא על סגר ולא על חובת חבישת מסכה. הם רק אלה שאתם פוגשים בקצה התהליך שקרה בכנסת ובממשלה. מכאן אני פונה לאזרחי ישראל כולם. אירועי המחאות וההפגנות גויים. בימים כתיקונם אין בכך כל פסול. זה חלק מהותי, יסודי וטבעי מנשמת אפה של הדמוקרטיה, בין אם אנחנו מסכימים עם נושא ההפגנה ובין אם איננו מסכימים עם הנושא. בימי הקורונה אני סבור שראוי להימנע מכך מחשש להפצת הנגיף, אבל מכל מקום לא זה מה שראינו אתמול. מה שראינו אתמול זו אנרכיה. סוכני כאוס המבקשים לזרוע בהלה, ייאוש ומרד בציבור. שיא מכוער של שבועות רבים של הסתה, נאצות וגידופים גם מצד נבחרי ציבור. כשחבר כנסת קורא לממשלה שהוקמה ברוב של חברי הכנסת ועל כן משקפת את קולות רוב העם לא לגיטימית ועל כן אין לציית להוראותיה, זו קריאה למרד. כאשר חבר כנסת אחר מדבר על השר המשסה את השוטרים בגיבורי מחאת בלפור, זו קריאה לדלגיטימציה, לא רק של השר, שגם הוא אגב נבחר ברוב גדול של חברי הכנסת, אלא גם של השוטרים המשוסים במרכאות כמובן. הם וחבריהם שלא יצאו נגד דבריהם לא יכולים לרחוץ בניקיון כפיים אחרי ליל פורענות דוגמת זה שהיה אתמול. במסגרתו הותקפו באלימות שוטרים ועיתונאים ובמופע של צביעות והתממות לצאת בגינויים נגד אלה אותם הכתירו כגיבורי מחאת בלפור והקהל שבא איתם. רבותיי, היו בחירות בישראל. הציבור נתן את אמונו בנבחריו אשר החליטו לאחר 3 מערכות בחירות קשות, יצריות וסוערות, להביא סוף לפילוג ולהקים ממשלת אחדות. לא מעט לאור האחריות הלאומית הנובעת מהמאבק בנגיף והצורך באחדות כדי לנצח במאבק הזה. זה לא קרה בקלות, זה לא קרה בלי חששות. היריבות שנוצרה עקב מערכות הבחירות הקימה מחסומים של חשדנות, ניכור והרבה מאוד אי הסכמות בין הצדדים. אבל כך בחרו נציגי העם, כך מתקיימת דמוקרטיה פרלמנטרית. החלופה במרכאות שאנו רואים ברחובות בימים האחרונים והנושאת את שם הדמוקרטיה על שפתיה לשווא היא אנרכיה. החלופה הזאת היא אי שלטון, התנהלות שתוכרע לא בקלפיות אלא ברחובות, לא בשכנוע אלא באלימות. זו איננה חלופה. יש מה לתקן במשטרת ישראל, שלעיתים מגלה סובלנות היכן שיש להפעיל כוח, ולעיתים מפעילה כוח היכן שיש להתעזר בסבלנות ובסובלנות. ואת התיקון הזה בכוונתי להוביל, יחד עם המפקדים והמפקדות, השוטרות והשוטרים, ואתם כולכם תראו זאת. רק התחלנו. דרך ארוכה לפנינו ומבחן התוצאה הוא שיכריע. שינויים בסדרי גודל כאלה לא קורים בתוך חודשיים. מי שיסייע לי במשימה החשובה הזאת הוא המפכ"ל הקבוע הבא של משטרת ישראל, ועל בחירתי הודיע בתוך 30 ימים מהיום. בימים אלה נראה שצריך להזכיר
אנחנו בנות ובני עם אחד. תמיד היו ותמיד יהיו חלקים בעם שלא תמכו בממשלה. תמיד הייתה ותמיד תהיה אופוזיציה. אבל אנחנו כולנו אזרחי מדינה אחת. מדינה שהוקמה לא על ידי אנשים שתמכו בדיוק באותם רעיונות, אלא ברעיונות שונים. אבל הם קיבלו על עצמם את כללי ההתנהלות הדמוקרטיים. אף אחד, רבותיי, לא כבש את השלטון ברובים ובתותחים במדינת ישראל. תנועת הליכוד ומפלגת כחול לבן הקימו ממשלת אחדות. אליה הצטרפו נוספים וזכו לרוב משמעותי בכנסת. ראש הממשלה נתניהו נבחר לתפקידו על ידי מספר עצום של אזרחים בבחירות וזכה לאמון רוב גדול מאוד בכנסת. ההסתה שעולה על גדותיה אינה זוכה למענה הולם ולעיתים אינה זוכה למענה כלל. בשבועות האחרונים קרא זמר עבר קריאה פומבית, אני מצטט, לחסל את הפסיכופת, את אשתו המופרעת ואת הבן הפרזית הדוחה. ולמתממים התוהים למי הכוונה, הרי שאמירה מסיתה זו מצטרפת לאמירות דומות של אותו זמר מן העבר כלפי ראש הממשלה נתניהו וכלפי בני משפחתו. באחד מעמודי הפייסבוק המאורגנים פורסם כך: נתניהו, אפרופו חוק הקורונה, חוק ההסמכה שאתה מת להעביר בסיוע המשטפים בשבוע הבא, אל תשמח. לואי ה-16 היה בטוח שהוא-הוא החוק. תיזכר איך זה נגמר לו, בן של היסטוריון. 14 ביולי מתקרב, יום הבסטיליה. זה המקום להזכיר, רבותיי, שלואי ה-16 הוצא להורג בעריפת ראשו, ושיום הבסטיליה הוא היום המסמל את המהפכה הצרפתית העקובה מדם. זהו עמוד הפייסבוק של אלה שכינה אותו חבר כנסת גיבורי מחאת בלפור, והיועץ המשפטי לממשלה שלקח לעצמו עוד סמכות, כנראה חש עצמו נטול סמכויות, סמכות להפקיע מידי המשטרה את היכולת לפתוח בחקירה בגין מקרים אלה ונטל אותה לידיו. אני מדגיש, לא את הסמכות להגיש כתבי אישום במקרים המתאימים, זו סמכות שממילא נתונה לפרקליטות, אלא את עצם הסמכות לפתוח בחקירה. הבוקר השיבני היועץ במכתב בו למעשה הוא כופר בסמכות המשטרה לבצע את תפקידה ולמלא את משימתה, הוא מכפיף את אגף החקירות הלכה למעשה כזרוע הביצועית שלו לעניין זה. הוא לא פירט מה נעשה במקרים הללו אותם פירטתי, ובעוד מקרים רבים אחרים בהם עלו קריאות מפורשות לרצח, חיסול, הריגת ראש הממשלה ואו בני משפחתו, מקרים שלידם מה שקרוי ההסתה שקדמה לרצח רבין מחבירים. אני קורא לשר המשפטים ניסנקורן ולכנסת לפעול לתיקון המצב. המשטרה איננה משטרת הפרקליטות, היא גם לא משטרת אוחנה, המדובר במשטרת ישראל. אפעל יחד עם המשטרה ועם פיקוד המשטרה כדי להפיק את הלקחים מאירועי השבועות האחרונים ולהטמיע אותם בעבודתה היומיומית של המשטרה לטובתם ולרווחתם של כל אזרחי ישראל, בלי הבחנה בין אדם לרעהו וגם ללא הבדלי נטייה והשקפה פוליטית. בימים האלו, בהם חלקנו מכונים אויבי העם ולא בצדק, אנחנו לכל היותר יריבים פוליטיים. אני מבקש לאחל לכל עם ישראל ולכל אזרחי ישראל בריאות טובה ואחדות בשעה הזו, כדי שננצח יחד את המאבק המשותף בהתפשטות הנגיף. תודה. של השר לביטחון פנים אמיר אוחנה, אבי גרינצייג חזר אלינו. מספר כותרות מהדברים שאומר השר אוחנה. נגיד את זה מהר, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות. כותרת אחת דרמטית שתשימי לב אליה, מפכ"ל תוך 30 יום. זה הסיפור הגדול. מפכ"ל תוך 30 יום מודיע השר לביטחון פנים. חלקנו מכונים אויבי העם, אומר אמיר אוחנה. המשטרה איננה משטרת הפרקליטות. שים לב למילים. נקודה חשובה. שים לב למילים. מה שראינו אתמול זה אנרכיה. סוכני הכאוס מבקשים לזרוע
בהלה וערס בציבור, והוא מתייחס לזמר שאמר לחסל את הפסיכופת על ראש הממשלה, את אשתו המופרד וכולי. תשמע, אמיר אוחנה, אני אגיד לך במשפט עליו. הייתה שתיקה ארוכה. הוא יוצא לדרך. הוא עשה את זה במערכת המשפט. 300 כמש. שימי לב, במערכת המשפט הוא גם היה לקח תקופה שקט, למד את המערכת והתחיל לתת בראש, וזה היה עוד בממשלת מעבר שהוא היה מוגבל. עכשיו, בביטחון פנים, לדעתי, וכמו שאני רואה את זה, גם עם התגובה לשוטר שהיה, שהוא אמר מיד טופל וזה וכך הלאה, הוא ייכנס לזה בכל הכוח. אני לא רואה מי יכול לעצור אותו, ושימי לב שהוא בא לבדל את המשטרה ממערכת אכיפת החוק מהחלק של הפרקליטות והזה, הוא אומר, זה אוטונומיה שלי, כאן אני אבוס. אנחנו נצא לפרסומות, אנחנו נחזור עם העניינים בעניין אמיר אוחנה, כי היה פה כמה דברים ששווה לגעת בהם. פרסומות, חברים, מעט חוזרים. חזרנו, בוא נדבר על הנאום של השר אמיר אוחנה. כמה נקודות שאנחנו ככה... יש משפט אחד שדיבר אליי מאוד, כי גם זה הציק, זה ממש הציק. כן. הנושא של האפליה וההתנהלות מול הציבור החרדי, הייתה תחושה במגזר החרדי שהאלימות שספגו משוטרים היא בלי פרופורציה. ראינו אתמול אפילו כתב חרדי, עקיבא וייס מהתאגיד, שחוטף בריונות של שוטר על זה שעומד ודיווח, והרבה דוגמאות כאלה. ואנחנו יודעים שבהפגנות אחרות זה לא בדיוק כך. אז השר אוחנה אומר, אני רוצה לצטט במדויק. כן. אני רוצה לחזק את החי במגזר החרדי, שלחתם לי סרטונים, ובצפייה בהם ליבי התכווץ. אני עובד לתקן את הדרוש תיקון, אין מקום לשוטרים אלימים במשטרת ישראל, ואני מצפה שהמקרים יטופלו במלוא חומרת הדין על ידי המפקדים. זה מצטרף לדברים שהוא אמר, שהוא כבר צייץ שלשום, כמדומני, אחרי שהוא קיבל סרטון של זה, שהוא כתב שהמקרה השוטר הותר ומטופל, הוא לקח את זה לידיים, את הנושא הזה של לא יהיה איפה ואיפה. אני חיכיתי להתבטאויות האלה של השר אוחנה. זה כל כך משמעותי. היה לי חסר ההתבטאויות האלה של השר אוחנה. אבל את יודעת מה, אפילו בשביל התדמית של המשטרה זה חשוב, באמת. התדמית של המשטרה כגוף ממשלתי, לא יכול להיות שגוף ממשלתי מתנהל ככה לאדם אחד וככה לאדם אחר. ישב פה סגן השר גדי יברקן, עכשיו בשידור הזה. דיברתי איתו שוב, אני מדברתי איתו בכל רעיון, אני מדברתי איתו על ועדת החקירה בעניין מח"ש. הדבר הזה לא מטופל. ניסנקורן מטרפד את זה, השר החדש. וככה זה נראה. יכול להיות שמה שהשר אוחנה אמר כעת, שהוא מבדל בפרקליטות, את המשטרה מהפרקליטות, יכול להיות שזה ילך גם למקום הזה, שכל מה שקשור למשטרה, אני אחליט אם אני רוצה ועדות חקירה, לא ועדות חקירה, את לשנות דברים, אתם תתעסקו מערכת המשפט, תרפנתם את הוועדה של מערכת המשפט, תנו לי לטפל בלהחליט על הנושאים של מחש. אוחנה, אם ימשיך ככה, צפוי לנו שינוי במערכת המשטרה. עכשיו, בוא נתייחס, עוד פעם, אתה יודע, המשטרה אינה משטרת הפרקליטות. הוא עוד פעם אמירה, הולך למקום הזה. זה אמירה, אני לא עובד בשירות הפרקליטות. הוא עוד פעם הולך למקום הזה, נכון, אתה יודע. נכון, הוא אומר, יש לי בפרקליטות אינטרסים, אמרתי בעצם, בסאבטקסט שלו הוא אומר, הרי אמרתי שיש פרקליטות שבתוך הפרקליטות וכו' וכו'. אני את המשטרה לא מתכוון להסיק בשירות אותה פרקליטות, המשטרה תעשה את עבודתה נאמנה לפי מה שצריך להיות, ולא לפי אינטרסים של פרקליט כזה או אחר שירצה לחקור איזשהו סיפור. זה מסר חשוב. הוא מדבר גם על דברים שאנחנו דיברנו, כן? על אמירה של הפלת הבסטיליה ועל האנרכיה. הוא אומר שמתייחסים פה לחלק מהציבור כאויבי העם, הוא אומר אלינו, זה לא חדש. אויבי העם. נכון. לצערנו זה לא חדש. אני לא ראיתי, כל מיני הערות של חברי כנסת, ואתה יודע מה, גם בליכוד, לא מספיק יצאו על זה, נכון. הוא הראשון שמתייצב ואומר את הדברים בצורה ברורה. נכון, אבל את הליכודניקים אנחנו נראה מדברים כולם, בסוף הם כולם יגידו. יש לי המון ביקורת לשרים ולחברי הכנסת בליכוד, שלא באים, דופקים על שולחן ואומרים, אגב, הראיתי קודם את אופיר סופר מימינה שדיבר במליאה. שמוכרים על זה, אבל אני אגיד לך משהו, על החכים מימין. הם, את יודעת, הם גם מבינים את המשחק. בסוף, בוא נגיד את האמת, למעט ערוץ 20 ואולי עוד כמה כלי תקשורת מהצד הימני, אין מי שייתן להם במה גם לאמירות כאלה. הציפייה היא דווקא מהשמאל לעשות את זה. השמאל שכל השנים מנסה להציג שהוא לא אלים. כן, אני מצפה מאדון יאיר לפיד שיעמוד ויגיד, אני מתנער מהדברים של עידן רול אתמול, הוא שגע, הוא לא היה צריך לכתוב. אני מתנער, אני חוזר בי מהקריאות שלי ללכת עם לפידים ולהשתולל ולזה. אנחנו מדינת חוק, אנחנו לא אנרכיה. והוא צריך להגיד את זה בקולו, וכן, כרגע התביעה עליו לא טוב, אומר את זה. וגם, אגב, גם גנץ ואשכנזי לא נקיים מזה. למרות שהם בקואליציה, והם כאילו כרגע בזה, הם צריכים לבוא ולהגיד, אלימות היא מעבר לגבול. היום ביקש השר אמיר אוחנה לבטל את ההנחיה שקובע שצריך אישור של בכיר בפרקליטות, כדי לפתוח בחקירה פלילית, בכל העניין נכון. של זה. נחש מה? סורה, יועמש מן הסתם מתנגד. כן. באופן טבעי. טוב. אנחנו נפרדים, זמן כנסת להיום. אבי גרינצייג, תודה רבה. תודה לכם. תודה לכם שצפיתם.